ערב טוב לכולם, ברשות הרב דרשן היקר שהזמין אותי לדבר כאן הערב במקומו, לדבר קצת בעניינים של הפרשה המתקרבת וגם דברים על החיים, על העולם, דברים שצריכים להתעורר בהם. כידוע לכם, משה רבנו עליו השלום נענש עונש קשה מאוד מאוד מאוד, ובעצם כל חלום חייו נגוז. מה הפירוש? היה למשה רבנו חלום. מה היה החלום שלו? אחרי כל הסבל והאיסורים והצער שהוא עבר עם עם ישראל, לפחות לסופו של דבר שיזכה להיכנס לארץ, לא? ומשה רבנו בסופו של דבר נענש ולא נכנס לארץ. מי שיתבונן על מה משה רבנו נענש, אם היום איזה רב גדול בעולם היה עושה את מה שמשה רבנו עשה, אפילו עבירה זה לא היה נחשב לו. אם עכשיו דוגמה, רב אחד במקום לדבר אל הסלע נתן מכה, על דבר כזה היה נענש? בדור שלנו? ביג דיל, אז מה קרה? זה שעכשיו איזה אחד נתן מוסר ואמר לאנשים טיפשים, תתעוררו, תחזרו בתשובה. דבר כזה היה נענש? אולי עונש קטן. איזה רפורט קטן פה. בסופו של דבר, משה רבנו לא נכנס לארץ. זאת התשובה לכל אותם גאונים שמערערים על מידת הדין שיש בתורה. יש אנשים, הם נחושים בדעתם להציג את התורה כמו שנוח להם, לא כמו שבאמת התורה היא. וממילא, כל דבר שהם שומעים בתורה שלא מתאים להם, מיד הם מוצאים דרך לסלף ולשקר ולהרוס. וזה אחד הבעיות הגדולות ביותר שתמיד היה, תמיד היו הבעיות האלה, זה לא דבר שרק הדור הזה יש לו, אבל בדור הזה זה יותר מאי פעם. ראינו במו עינינו שאחרי כל מה שמשה עשה, 515 תפילות שהוא התפלל והתחנן לשם, והתחנן גימטריה 515, חז"ל מלמדים שמשה קרא עולמות, המלאכים כבר לא יכלו לעמוד בפני התפילה שלו עד שהשם נאלץ להשתיקו בכוח. אמר לו, רב לך. מה פירוש המילה רב לך? מה זה רב לך? השם היה צריך להגיד לו, מספיק, אל תתפלל, שקט, מה זה רב לך? משה היה אומר להשם, עוד לא גמרתי את המשימה. מה הפירוש? אני רוצה להיכנס לארץ, לקיים מצוות שתלויות בארץ ישראל. לחלק הזה עוד לא הגעתי. נתת לנו תרי"ג מצוות, מה שקיימנו, קיימנו עד עכשיו בחוץ לארץ. יש מצוות שהן רק בארץ. תכניס אותי לשבוע, שבועיים. שבוע, שבועיים, ותיקח אותי. בסדר, אני מוכן. אין ברירה. אבל לפחות אין לי, זה זמן קצר. נענשת אותי לא להיכנס לארץ. אין לי זכות לחיות בארץ. מה, שבוע לא תכניס אותי? מה אתה כל כך עצבני עליי? מה זה הכעס הזאת? בסדר, אני התכוונתי לטוב. לא באתי עכשיו לעשות עבירה. זה לא איזה אחד שיושב כל היום על האינטרנט ועושה עבירות. כן, מדובר כאן במשה רבנו. נתתי, מסרתי נפש 40 שנה, שירתתי אתכם, חיתלתי אתכם, בכיתי לכם, אכלתי אתכם, אכלתי את כל הלוקשים שלכם, את כל ההפגנות, את כל הקנאה והתאווה והכבוד והכפיות טובה והלשון הרע, חשדו אותו באשת איש, קראו לו גנב, מלחמות, יצא לקרב. יש חיים יותר גרועים מאלה? תגידו לי אתם. 40 שנה לשרת אנשים שיורקים לך בפנים, כפויי טובה, עושים לך הפגנות, מי שמך לאיש? מה אתה עכשיו לקחת לעצמך תפקידים, חילקת לאחיך תפקיד? כולנו קדושים, כל העדה קדושים, איזה ביזיונות, איזה בושות. לא עכשיו נסע באיזה בנטלי או איזה פרארי ללמנהטן, כן? זה משה רבנו מדובר פה, מה עוד השם רצה ממנו, ריבונו של עולם? בסדר, אז הוא טעה קצת פה ושם. תעביר, מה אתה כזה, איך אומרים, פדנט? יש אדם יותר אהוב עליך ממשה רבנו? רבותיי, האדם הכי אהוב על השם בהיסטוריה זה משה רבנו.
זה אין ספק. התורה נקראת אחרי משה, זכרו תורת משה עבדי, והאיש משה ענב מכל אדם, לא קם עוד נביא כמשה. יש עשרות פסוקים על משה, זה השם אמר, עליי לא אמר, עליכם לא אמר. יש איזה רב בעולם שיכול להצביע להגיד עליי נאמר כזה דבר? אין לנו אנחנו שום דבר, רק דמיונות. לא היינו בתקופה אורן. לא היינו בתקופה, מה נפקא מינה? השם זה אותו השם והאנשים זה אותם אנשים והניסיון זה אותו ניסיון. זאת אומרת כולנו מבינים, לנו אין ביטחון מהשם. זה לא כתוב באיזה ספר משה, יצחק, יוסף או אברהם, כן, מברוקלין או מבת ים או מתל אביב, תורת יוסף או תורת... דובר פה על משה רבנו, רבותיי, צריכים לחדל קצת את המוח. מה בסוף נאמר? אחרי זה שאני אוהב אותך מאוד, אחרי זה שבאמת עשית למעני מעל ומעבר, אחרי זה שאני מודה שאתה הענב מכל אדם, ומי כמותכם יודע שהעמידה הכי רעה שבאדם זה הגאווה. זה אבי אבות התומה, מכאן באים כל החולאים האחרים. קנאה, כבוד, רדיפת ממון, נשים, בגדים, כי כל הדברים האלה, מכוניות, בתים, אומנות, חילולי שבת, זנות, מאיפה זה בא כל זה? אין פעולה בחייו של האדם שהיא עבירה שהיא לא קשורה איכשהו לגאווה. כעס ממה בא? רק מגאווה. מישהו ענב, הוא מרגיש שהוא כלום, חול על הרצפה. יש משהו שיחיס אותו? האדם שמרגיש, אני כזה אפס, איזה אפס אני, מה זה, זכות בכלל שעוד מסתכלים עליי, מדברים איתי, וואו, זה אמר לי שלום, וואו, איזה זכות. מישהו אמר לי שלום, חגיגה הוא עושה. הולך הביתה, פותח בקבוק עם אשתו לחיים, מה קרה? איזה אחד הסכים להגיד לי שלום ברחוב, איזה הומלס אחד. מה, אז מה יגידו? יש שני אפשרויות, או שהוא ענב מאוד, או שהוא משוגע. אין באמצע, נכון או לא? מה, אתה מתלהב, אמר לך איזה עכשיו איזה גוי ברחוב, ואמר לך שלום, השיקור ככה, איזה ולדימיר עם בקבוק וודקה. מה קרה? אמר לי שלום. זאת אומרת, הוא מרגיש כל כך אפס, שמישהו הועיל בטובו להסתכל עליו. אז אחד כזה, אם מישהו עכשיו יגיד לו, יא אפס אחד, הוא נפגע? לא, כי הוא מרגיש אפס. מה אמר לי? אמר לי, אחד שאמרו לו, נגיד הוא 1.90 מטר גובה, בוא נהיה טוויל, יהיה גבוה. הוא יודע שהוא גבוה, מה יש פה? לא חידשו לו כלום, הוא לא מרגיש בזה פגיעה. בסדר, נכון, אני גבוה, זהו זה. מציאות רבותיי, אדם שיש בו גאווה ואגו כזה, הוא יכול להגיע לטירוף. אנחנו רואים בדור שלנו דוגמאות לאנשים גדולים שהגאווה הביאה אותם על דעתם והביאה אותם למדרגה של רשעים הכי גדולים בהיסטוריה. אנשים שיכלו להפוך את העולם, להציל את העולם, ומה שגרה להם מידה אחת רעה שמושרשת בהם חזק, התפרצה כמו מגפה והרסה אותם מיום ליום מדחי אל דחי עד שהם נהפכו לאויבים הכי גדולים של עם ישראל. רואים את זה, מי שלא רואה את זה הוא עיוור. ואיך זה קורה? בגלל שהאדם הוא מחזיק מעצמו אני ואני וחייבים לי וצריכים להשתחוות לי וצריכים לתת לי ובזכותי ובזכותי ובזכותי, כל החיים שלו מסתובב עם ההרגשה הזאת שבזכותי. אז איפה הוא יגמור אחד כזה? הרי כתוב תועבת השם כל גבל לב, אחד שהוא גאוותן השם לא סובל אותו, זה פסוק מפורש. כתוב ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. איך שהגאווה נכנסה בך, מיד השם מסתלק, שכחת את השם. כתוב גבל לבב אותו לא אוכל. מי שגבל לבב, הכוונה מסתכל על אחרים מלמעלה, השם לא סובל אותו. אין אני והוא יכולים לדור במקום אחד. הוא נכנס למקום, השם מסתלק. השם אומר יש כבר אלוה במקום. איזה אלוה? השם, אתה האלוה היחיד. לא, הנה יש את האיציק ההוא, הוא מרגיש שהוא הקפטן של העולם, הג'נרל. הוא נכנס, זהו, זה המציאות שלו. אז השם מסתלק, מה, איפה אתה השם? למה ברכה השכינה? איך תהיה שכינה שיש עוד אלוה באותו מקום? הביאו את יושקה לאותו מקום, יושקה, son of God, לשיטתם. אז יהיה השם בכנסייה הארורה הזאת, במקום של עבודת אלילים, שם יהיה שכינה? מקום של עבודה זרה תהיה שכינה?
מי הוא זה ואיזה הוא אותו טיפש שיחשוב כזה דבר שבכנסייה של עבודה זרה או במקום של אלילים תהיה שכינה שם. וממילא יש דבר שהוא לא פחות גרוע מעבודה זרה, וזה גאווה, שזה גם סוג של עבודה זרה. הרב וולדה כותב, עבודה זרה זה לא רק אדם ששם איזה חתיכת זהב או אבן או עץ ומשתחווה לה ומאמין שבזכות זה סגולה יהיה לו דברים טובים בחיים. לא, זה ברור, זה מבינים שזה עבודה זרה, לא צריך בשביל זה תורה, מבינים. אדם משתחווה למשהו שאבא שלו עשה אתמול בגראז', כיסל לו איזה פסל, שם לו את זה על השולחן, הטמבל הזה בא משתחווה. זה ברור שזה עבודה זרה, כן? אבל לא, יש עבודה זרה שהיא מושרשת הרבה הרבה בחיים שלנו, ואנחנו לא מרגישים אותה בכלל. ולא צריך להגיד לכם שעובד עבודה זרה אין לו חלק לעולם הבא, והוא לא נחשב יהודי, בדיוק כמו מחלל שבת. חלל שבת לא נחשב כיהודי בהלכה. שפתחו, שולחן ארוך, תקראו. אני לא כתבתי את זה. אמנם כתב את זה רבי יוסף, אבל לא מזרחי, קארו. זה היה לפני 500 שנה, והוא לא הסתמך על דבריו, זה הוא כתב בעקבות הרמב״ם, שהרמב״ם כתב את זה בעקבות הגמרא, שהגמרא כתבה את זה בעקבות התורה, בעקבות הנביאים, שום אף אחד לא מסתמך על עצמו. מאיפה בא הדין הזה? הרי הוא כגוי לכל דבר. מה זה הדבר הזה? מה, לוקחים אדם שנולד לאמא יהודיה ופתאום מכריזים עליו כגוי? הרמב״ם כתב על אחד כזה, אפילו קורבן אין מקבלים מן המשומד הזה. זאת אומרת, שימו לב טוב רבותיי, מוסטפה נולדה לו בת, קרא לה פטמה. איציק נולדה לו בת, קרא לה, איך השם? תום. יש שמות חדשים עכשיו בארץ. תום קרא לה. תומי, תום, לא יודע איך זה שמות. מוצי. בקיצור, איציק הזה, יש לו אמונה, איך אומרים, סבא שלו היה רב, אבל הוא בשנקין. הלל שבת, הוא בא לבית המקדש. דמיינו עכשיו שיש בית המקדש בירושלים. הוא מגיע לבית המקדש, מביא כבש קורבן. מביא את זה לכהן שם, שלום אדון כהן, כבוד הרב, שלום. מזל טוב מגיע לי, מה? נולדה לי בת לפני כמה ימים. אשתי ברוך השם יצא מהבית חולים, אני רוצה שתעשו באמת הודעה להשם, הנה קח איזה $5,000, תחלק פה לעניים, קחו את הקורבן, תקריבו בשבילי, קורבן תודה. אומר לו הכהן, מצטער איציק, אנחנו מכירים אותך, אתה חילוני משנקין, אתה מחלל שבת, אין, אי אפשר לקבל ממך קורבן. מה? מה זאת אומרת? מה, אני גם בא לתת תרומה, אתם לא רוצים? לא. עומד לידו אחמד מהחמאס, זה שנולדה לו פטמה אתמול. אחמד גם הביא קורבן. יהוד, כהן, הבאתי לך קורבן בשביל השם, תביא את זה בשביל השם, תקריב. חמאסניק, אבל מה, אוהב את השם, פלל 5 פעמים ביום, כל היום צועק אללה הוא אכבר, השם הוא גדול. אבל מה, הביא לקורבן לשייך, הביא לכומר, ועכשיו הביא לרב, בא לבית המקדש, הביא קורבן. קבלים ממנו קורבן. אחמד מהחמאס מביא קורבן, הדין מקבלים ממנו. איציק מתל אביב או ראשון לציון או בת ים או ניו יורק, מה זה משנה מאיפה, הביא עכשיו קורבן תודה להשם. הרמב״ם כותב, לא אני, לא להגיד אני, בחיים לא לצטט את הדרשן אלא את מי שהדרשן דיבר בשמו. אנחנו לא מביאים דברים מעצמנו, אנחנו לא איזה עכשיו מדענים שהמצאנו איזה פטנט חדש. כל הדרשנים בעולם, מבלי יוצא מן הכלל, לא אמרו מילה אחת שזה חידוש שלהם. מילה אחת. כל מה שנאמר, שלמה המלך אמר, אין חדש מתחת לשמש. יש דרשנים שלא מדייקים, יש דרשנים שמסלפים, יש דרשנים שטועים בתום לב. כן, טעויות יש, סילופים יש. אבל מי שכבר אמר דבר והוא אמת, כתוב מדבניו, מה? זה רמב"ם מפורש, זה זוהר מפורש, זה גמרא מפורשת. זה ברור. אותו דבר עובד עבודה זרה, משתחווה לאלילים. הערבי למה מקבלים ממנו? כי הוא לא עובד אלילים, הוא מאמין באל אחד, הוא לא צריך לשמור שבת, הוא גוי. הביא קורבן תודה, מקבלים ממנו. יהודי מחלל שבת, אמא שלו צדקת, אבא שלו הרב הראשי, אבל הוא מחלל שבת, סבא שלו זה הרמב״ם, קוראים לו מימוני. מה אתה רוצה יותר מזה? נכד של הארי הקדוש.
הבן של הבבא סאלי, אני יודע מה זה משנה. תמצא את מי שאתה רוצה, מי שאתה מעריץ, תדביק לו. הביא קורבן והוא מחלל שבת, אסור לקבל ממנו, זה לא משנה מי אבא שלו ומי סבא שלו. שומעים? וזה הרבה ישראלים לא יודעים, ועד שכבר מודיעים להם איזה, במקום להתעורר ולהזדעזע ולשבת על הרצפה ולפקוט שנה מהבושה ומהכאב לב, עוד יש להם טרוניה, יש להם נאומים לתת. מה אתה נותן נאומים? הראו לך מה השם אמר בתורה, הרי זה כגוי לכל דבר, תתעורר. אבל ברוך השם משה רבנו לא היה חוטא, לא עשה עבירות, בוודאי לא במזיד, כן? וגם מה שהוא טעה, מה שמשה טעה, על הכמה טעויות שהוא עשה, שאמרתי לכם בזמננו זה אפילו לא נחשב לטעות, איך ייתכן שהוא שילם כזה מחיר כבד? מכאן נלמד קל וחומר. מה משה, שהיה האדם הכי מושלם שהיה בהיסטוריה כנראה, ועשה כמה טעויות מזעריות והתכוון לשם שמיים, והשם מודה שהוא אוהב אותו יותר מכל אדם, והשם קרא לתורה על שמו, ומשה, איך אומרים, לפי רמתו, איך אומרים, עבר את הקו האדום, מספיק פעם אחת, זהו זה, נגזר עליו שלא ייכנס לארץ. אבל זה בעיה אחת, תראו מה זה מידת הדין. אבל יש כאן עוד בעיה, איך אומרים, בריבוע, שבעתיים, בעיה אחת שמידת הדין היא נוראית על כל עבירה קטנה, זה ברור, ועם כל המיליארדים של הזכויות שהיה לו, השתיים שלוש דברים מזעריים שהוא עשה גזרו את דינו. אבל יש כאן בעיה אחרת. טוב, השם הוא מידת הדין, הוא דן את משה בשיא חומרת הדין, כמו שהגמרא אומרת בתחילה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין. הדורות הראשונים, שימו לב, בתורה רק כתוב אלוקים, לא כתוב י' ק' ו' ק', רק אלוקים, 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 אלוקים זה מידת הדין. פתאום מתחיל בתורה י' ק' ו' ק', השם, בהתחלה הכל אלוקים, כי אלוקים זה מידת הדין. אז המדרש אומר, בתחילה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם במידת הדין, ראה שאין יכול לו, אין, העולם לא יכול להתקיים ככה. אנשים הם לוזרים, לא יכולים לעמוד בדין. מה עשה? שהם שיתף את מידת הרחמים. איך אומרים? עשה לך יום כיפור, נתן לך אפשרויות לעשות וידועים כל יום, קורבנות, יש דרכים לתקן. בהתחלה חטאת, אתה מת, נגמר. אז היו נשאר. זה היה בזמן משה. לא, בתחילה, בבריאת העולם. אדם הראשון. מתחילת אדם הראשון, שימו לב, בהתחלה, ויצר אלוקים, מה כתוב? לא כתוב השם, ויצר אלוקים את האדם, עפר מן האדמה, ויפח בו נשמת חיים. ויער אלוקים, כל עשרות פעמים, אלוקים, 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 זה הכל מידת הדין. פתאום מתחיל י' ק' ו' ק', שזה מידת הרחמים. אז שמשה, תכף ניכנס לזה, שהקדוש ברוך הוא העלה את משה על ההר והראה לו את כל הדורות, השם אמר לו, לארץ לא תיכנס, 515 תפילות אתה לא נכנס לארץ, אבל מה? אני אתן לך לעמוד על ההר ותסתכל כאן עכשיו על ההר, ומה הוא רואה? הוא רואה סרט, סרט כמו הסרטים שיש לנו היום, תלת ממדי, לא משנה מה, הוא רואה עכשיו את הארץ, הוא רואה עכשיו אנשים הולכים, פתאום הוא רואה כמה שנים קדימה, איך זה התקדם, בניין קם פה, בניין נפל פה, ככה, הולך ומתקדם, ורואים עוד תמונה חדשה, ועוד תמונה, ועוד תמונה, ועוד תמונה, ורואה מיליארדים של מיליארדים של מאורעות, בכמה דקות. מי שמכם שואל, איך אפשר, מה? כל מאורע לוקח זמן. אם אני עכשיו רוצה לראות מעשה של 5 דקות, אני צריך לשבת 5 דקות, נכון? אם מראים לי סרט של 5 דקות, איזה שני אנשים רבים ביניהם, זה נותן לו סתירה, זה מחזיר לו, זה זרק כיסא, זה זרק שולחן, זה דחף אותו, זה התקשר למשטרה, כל המעשה הזה לקח 5 דקות. עכשיו אני יושב צופה במעשה, אני צריך לשרוף 5 דקות כדי לראות מה קרה ב5 דקות. 5 דקות כנגד 5 דקות, זה העולם. אז איך משה ראה 3,000-4,000 שנה עכשיו בשעה-שעתיים? איך? התשובה שאדם נפטר, שימו לב, אנשים שמתו וחזרו לחיים, הרי הנשמה יצאה מהגוף, אין יותר גוף, אין עולם החומר, אז הזמן הוא איבד את הממד שלו.
הם מתארים שראו את כל החיים שלהם מהרגע שהיו תינוקות זוחלים על השטיח עד לרגע התאונה או ההתקף לב, הכל עבר להם בשניות. אומרים לו, אבל היית בקושי שתי דקות מתת, זהו, עוד לא הספקת להתקרר אפילו, איך בשתי דקות ראית 70 שנה חיים? ברגע שהנשמה נשלפה מהחומר, אין יותר מגבלה של זמן, מיליון שנה אתה יכול לראות בדקה. ומה הראיה? חלום. חלום זה ראיה הכי מוכחת. אדם נרדם 12 בלילה, מתעורר 12:05. כולו רועד, בוחת, דופק, אשתו, מה קרה? איציק, תתעורר, מה קרה? וואו, בוחת, תביא לי מים, אני מת. תגיד מה קרה, מה התחיל לספר, הייתי באונייה, האונייה נתקעה בלב ים, נתקענו באיזה סלע, נפלתי לים, 3 ימים אני מחזיק, קפאתי, קרישים סביבי, אכלו את החבר שלי לידי, כולו דם ככה במים, ורעדתי, ומה אל תשאלי, ובסוף פתאום באה האונייה והצילה אותי, ופתאום הסתבר שזה ערבים, לקחו אותי ללבנון, מכרו אותי לחיזבאללה, הייתי שם 6 חודשים במרתפים, בעיתות לבטן כל יום, אשתו אומרת, וואו, עשית לי סחרחורת, אתה סך הכל 2 דקות, לא התחלת את הנחירות הרגילות שלך, זה רק ההקדמה, הקדמה למבוא. מה אתה עכשיו? בחיזבאללה, 6 חודשים, עד שכבר שיחקת איתם 6 וניגבתם חומוס. איך זה התחיל פה בשתי דקות כל זה נכנס? הרי רק באונייה מאיפה שהיית עד שהגעת ללבנון זה חודש בים. איך זה נכנס בדקה שניים? עם שיחות, מה מוחמד אמר לו ומה הוא ענה לו, ודיברו על הקוראן ועל זה ועל מוסטפה ועל אחמד. איך כל זה נכנס בדקה? אפשר להכניס שיחות של שמות על ימים על גבי לילות, הכל זה נכנס בדקה? איך זה יכול להיות? מה אתם רואים מכאן? הרי זה קרה באיזשהו מקום. איך אתה עכשיו זוכר את כל הפרטים? היית צריך 6 חודשים לקבל את האינפורמציה הזאת, וקיבלת אותה בדקה. למה? כי זה הייתה רק הנשמה, בלי הגוף. עם הגוף זה היה לוקח לך 6 חודשים. זה דרך אגב התשובה לכל אלה ששואלים, איך יש כזה דבר גיהנום? הרי הגוף ירד לאפר, נכון? הגוף יושב לאפר כי ממנו לוקח. ככה כתוב בקהלת. והנשמה תשוב לבעליה כי הוא נתנה, כי הוא נתן אותה, עם דגש בהי. כל פעם שיש בסוף מילה בהי דגש, מה זה אומר? שזה כאילו 2 מילים. שימו לב, נקודה קטנה בסוף המילה, זה הפך את זה ל2 מילים. מה זה נתנה? נתן אותה. במקום לכתוב נתן אותה, שמים לך נקודה בהי, נתנה. יש אנשים לא כל כך מצטיינים בקריאה, אז הם קוראים נתנה. ואז זה משנה את המשמעות, כן? בכל אופן, מה הנקודה? השם נתן את הנשמה והנשמה חזרה אליו, והגוף חזר לאפר כי משם הוא בא. ברגע שהנשמה השתחררה מהגוף, כל מגבלות הזמן נעלמו. למה? כי הזמן קיים רק במקום של חומר, זה חוק בפיזיקה. זמן קיים במקום שיש חומר, אין חומר, אין זמן. מה זה בראשית ברא אלוקים? בראשית, בראשית זה באנגלית in the beginning, בהתחלה. מה זה בהתחלה? ברגע שאומרים את המילה התחלה, מיד נכנסת לממד של זמן. כי יש הווה, יש עבר, יש הווה, יש עתיד, מה זה התחלה? עכשיו התחיל הזמן. בראשית, בריאת הזמן, הרמב"ן אומר. בריאת הזמן, עכשיו התחילו לספור את השניות. איך שהיה הפיצוץ הגדול והכל התחיל להצטדר והתוהו ובוהו וכו', נברא עולם החומר, התחיל הזמן ככה, דקה, 2, 3, עד היום, 5,776 שנה מאז ועד היום השעון דופק. ברגע שאדם נפטר, שואלים, הרי הגוף הלך לאפר והנשמה היא לא פה, אז איך עכשיו הבן אדם ילך לגיהנום? איך? כל הדת מושתתת על עיקרון אחד חשוב של שכר ועונש. זה גם הערבים והנוצרים העתיקו מאיתנו. הערבים והנוצרים גם כן מדברים על גן עדן וגיהנום. כל העולם מבין שהעולם מושתת על שכר ועונש. יש מערכת משפט, בתי סוהר, הוצאות להורג. כולם מבינים את זה. אז הנקודה היא עכשיו, בסדר, אני יכול להבין שאני רואה שבבית משפט מכניסים אדם לכלוב ל-20 שנה, או שתולים בן אדם ברחוב, זה אני מבין.
אבל אני לא יכול להבין איך אדם שנפטר והגופה שלו עכשיו בקבר, הכנסנו אותה לחול, איך בדיוק הוא הלך לגיהנום? הרי הוא רק, הוא פה, הנה תפתח, תראה אותו פה, מה? אז איפה הוא? הוא לא באושוויץ, הוא פה! אז מה תגיד, שהנשמה שלו היא שם? יכול להיות, אבל ממתי נשמה נשרפת? אפשר לשרוף נשמה? אם עכשיו יש נשמה פה של איזה אחד שמגולגל בכף הקלע, ככה מסתובב בחלל העולם, ונדליק פה אש עכשיו, הנשמה עוברת בתוך האש כמה שהיא רוצה והיא לא נשרפת. אין חומר, אש צריך אוכל. אש, מה האוכל שלו? עץ, ניירות, מה שיכול להישרף, כן? שים ברזל עבה בתוך אש, הוא לא נשרף, הוא נשאר ברזל, כן? הוא רק מקבל קצת צבע פיח. אבל תשים עץ, העץ נאכל, העץ נותן לאש כוח לחרוד, לשרוד. זה ברור, כן? אבל נשמה זה אנרגיה, זה כמו אוויר, אנרגיה רוחנית. איפה תכניס? תכניס זה בתוך האש עד מחר, אלף שנה, לא יקרה לה כלום, אז מה הבעיה? אם זה העונש, דיינו. מה הבעיה? רוצה להכניס את הנשמה בתוך אש? שיהיה בתוך אש. מה נפקמינה? יהיה בתוך אש, יהיה בתוך מים, יהיה באוויר. זה לא משנה לנשמה כלום, הנשמה לא מרגישה קור, חום. אז מה? הנה, נפטרנו. ראיתם? בשנייה אחת נפטרנו מהכל. דרך אגב, זה אחד משלושה עשר עיקרים של היהדות. מי שלא מאמין בשלושה עשר עיקרים של היהדות, גוי למשל, שבא להתגייר, אסור לגייר אותו. קודם כל חייב לקבל עליו את שלושה עשר עיקרים, שאומרים את זה בחלק מהסידורים אחרי התפילות. שלושה עשר עיקרים. ואחת מהם זה שיש שכר ועונש, שהשם מעניש לרשעים ומשלם שכר טוב לצדיקים. זה מפורש. אז כל בן אדם שבא ואומר השם רחמן, אין כזה דבר עונש, זה רק סתם, זה מיד הוא סותר את כל היהדות שלו ושל אלה ששומעים אותו ומאמינים לו, כי זה נגד העיקרים. בעיקרים לא כתוב שזה סתם הפחדות, כתוב שזה מציאות, השם משלם שכר טוב לצדיקים ומעניש לרשעים, וכל אחד שאומר אחרת הוא כופר בהשם. רבותיי, יש כאן מישהו שרוצה להיקרא כופר בשמיים? כופר? למה אני כופר? אני שומר שבת, למה אתם קוראים לי כופר? בגלל שאתה מדבר כמו שמאלני, או כמו כל מיני כאלה שממציאים דרשות בגרוש. אל תדאגו, אין כזה דבר עונש, השם הוא רחמן, מה פתאום? איפה היית בזמן השואה? לא ראית מה קרה לאנשים? לא ראית איזה טרגדיות נוראיות היו? לא ראית אלפי בתי כנסת עולים באש? אתה לא רואה כמה אנשים סובלים בעולם? מה אתה מבלבל את המוח? באיזה עולם אתה חי? שאנשים חיים באיזה בועה, באיזה עולם של דמיונות, ומפזרים כל מיני סיסמאות חסרי שכל בכלל. תתעורר, תסתכל מה קורה בעולם, תראה את משה רבנו, על מה הוא שילם, על כלום, כמעט כלום הוא לא עשה. והוא שילם מחיר כבד, 40 שנה הוא סבל, הזיע במדבר, עבד, שירת, קיבל ביזיונות בשביל היום הזה שיזכה לדרוך בארץ, ולא נכנס. ואז הקדוש ברוך הוא העלה את משה על ההר והראה לו את כל מה שעתיד להיות בארץ. הכל עבר לו בכמה דקות, שניות, שעות, ראה את הכל. ואז פתאום הגיע לדור של רבי עקיבא. וראה את רבי עקיבא ככה שהגיע למדרגה הכי גבוהה שאדם יכול להגיע בכוחות עצמו בכל ההיסטוריה של עם ישראל. ובסוף סורקים את בשרו במסרקות של ברזל. רק לפני שבוע בתשעה באב ישבנו על הרצפה וקראנו את זה. איזה נורא, יש בכלל מדרש שחתכו את הבשר שלו לחתיכות ומכרו את זה באטליז, עד כדי כך. נורא והיום, אם חס וחלילה, חס ושלום, מיליון פעם חס וחלילה, אם היינו רואים עכשיו את אחד מגדולי הדור, איזה זקן, בן 90, בן 100, אחד מהגדולים, אני אפילו לא רוצה להגיד שמות, רק מהמחשבה המזעזעת הזאת, והיו לוקחים לנו את אחד מגדולי הרבנים, האימך שימם אלה, החמאסניקים, וחותכים אותם לחתיכות של ברזל ומראים את זה לכל העולם בשידור ישיר, לא יודעים איפה זה עכשיו. זה נמצא באיזשהו מקום, והיינו עכשיו מסתכלים בקומפיוטר ורואים את זה עכשיו בשידור ישיר שחותכים אותו לחתיכות של בשר. יש מישהו שלא היה מתעלף? אנשים, חצי מהעם היה נופל, מקבל התקף לב ומתעלפים ובוכים ונכנסים לדיכאונות. וזה רבי עקיבא שהיה הכי גדול של כל הדורות, לא של הדור הזה, של כל הדורות. אז משה ראה כזה דבר, הוא השתגע, אומר, מה זה? זו תורה וזו שכרה? מה? כאילו, תחצף להשם, מה זה? מי יכול להגיד להשם כזה משפט?
זה צדיק כזה וככה עשית לו? אם עכשיו היינו עומדים לפני השם, היה לנו אומץ לפתוח את הפה בכלל? מיליון אחוז אני צודק, מיליון אחוז. הייתי מסוגל לדבר בכלל עם השם? אם עכשיו הייתה השכינה יורדת, רק היית רואה עכשיו השם התגלה אליך, בני איציק, משה, רק היית רואה אותו, היית קופה לשנתיים. מי יכול היה לדבר בכלל? אתה יודע, אני לא, זה לא אני, אני לא הייתי שם. יש לך הרבה טענות. נסתמו טענותיך מאימת הדין. כתוב שאומרים, בסוף התפילה צריך להגיד פסוק שמתחיל באות הראשונה של השם שלו ומסתיים באות האחרונה של השם שלו. למה? כדי שיגיע ליום הדין, הוא יוכל לזכור את השם שלו. שמעתם כזה דבר? מרוב הפחד מן הדין, את השם שלך לא תוכל לזכור. תגידו לך מה שמך? דבר, מה השם שלך? מי אבא שלך? מה השם שלך? לא יכול לדבר מרוב הפחד. למה? האדם מקבל את שוק חייו. ואם זה היה אדם עשיר, בכלל הוא מסכן. מילא אני אומר, התפטרתי מהמשכנתא. התפטרתי מהחובות. אבל השיר עכשיו השיר 100, 200, 500 מיליון דולר. דבר ראשון, הוא מקבל את שוק חייו על כל העמל שהשקיע באימפריה והכל הלך. זה כמו שעכשיו הדלקת את המחשב בבוקר, 30 שנה חסכת 500 מיליון דולר, הסטאק מרקט התמוטט, כל ה-500 מיליון נמחק, נשאר 20 דולר בחשבון. כמה אנשים ישרדו כזה מאורה? 30 שנה עבדו מהבוקר עד הלילה, הרגו את עצמם, כל יום שעות נוספות, ריצות, בתי משפט, מריבות, השקעות, מתח. ברגע אחד נמחק, נשאר לו 20 דולר. מנה שוארמה פה מעבר לכביש. ובזה נגמרו לו החיים. יש מישהו שהיה מתאושש מכזו מכה? אני מכיר אחד כזה פה מברוקלין. היה לו הרבה הרבה מיליונים של דולרים לפני 20 שנה. זה היה הרבה יותר מהיום. הוא נסע לארץ, מה, הוא לא בודק כל יום, היה לו דברים, השקעות, הבורסה נפלה, זה היה שנת 87. היה לו, אם אני זוכר נכון, הוא היה אצלי פעם בשבת, סיפר לי, היום הוא כבר עלה לארץ, הוא גר שם באפולה, היה לו איזה 8 או 9 מיליון דולר, מושקע במניות. הוא נסע לארץ לטיול, מסתובב לו שם בגליל, באפולה, רואה קצת פרות, כבשים, פתאום הוא שומע, הבורסה נפלה, ואז לא היה כמו היום, הכל ממוחשב, שנת 87 היית צריך לטלפן ואי אפשר לטלפן, כי כולם מטלפנים. אתה רוצה להגיד לברוקר שלך תמכור, אין, 5 שעות, אתה לא יכול להשיג אותו בטלפון. לא כמו היום, היום בשנייה אתה נכנס למחשב, אתה מוכר בעצמך. עולם אחר היה, שבוע ימים הכל נמחק לו, נשאר לו רק בית אחד מברוקלין, בית אחד פה בברוקלין, זהו, הכל הלך. כל מה שהוא הרוויח כל השנים, מסכן, הכל הלך. מהבית הזה הוא מחר, ועד היום הוא חי מהקצת כסף שהיה לו בבית הזה. בדלות. זה המציאות. בן אדם שקרה לו כזה דבר, אז עכשיו שאדם נפטר, איך שהנשמה יוצאת מהגוף, בין 50, 60, 70, לא משנה. דבר ראשון, שוק חייו. מה אני אעשה עם כל הכסף? מי עכשיו ימכור את המניות? מי הודיע לעורך דין? עוד לא כתבתי צוואה. רק מזה הוא מת מצער. עכשיו שהוא כבר במצב סהרורי ורוצה להרוק את עצמו מצער, הוא כבר מבין שהוא מת והוא לא יכול לחזור ולתקן. תנו לי שעה, שעה תנו לי, שעה אני מתחנן. אין, נגמר, בטריה נגמרה, נגמר הסיפור. אתה נתקע, הטלפון קבע ברגע הכי גורלי. אין מה לעשות עכשיו, איך עכשיו שעתיים ברגל. אין למי לטלפן, תקוע בכביש, אמצע הלילה. בן אדם עכשיו הוא בצרה נוראית. הכל הלך, ואז מה? איך שהוא מנסה להבין אם יש איזה משהו לעשות, נוחתים עליו מבית דין של מעלה והמשפט מתחיל. ואז פתאום הוא מבין, רגע, זה לא הבעיה העיקרית שלי כל הכסף. יש עכשיו בעיה הרבה יותר גרועה, פתאום הוא מתחיל להבין, צריך לשלם על כל העבירות. זה יום הדין רבותיי, זה לא צחוק. אם אדם היה יודע את הדין היה מבועת. אתם יודעים מה זה מבועת? מרוב שהוא בפחד הוא לא יכול לזוז, קפאו לו הפנים, זה נקרא בעתה. ומשה רבנו ראה את רבי עקיבא ככה נפטר בכזו צורה אכזרית, והוא אמר לקדוש ברוך הוא, מה זה? זה תורה וזו שכרה? ואז הקדוש ברוך הוא ענה לו, שקט, שתוק, את הצדיקים אני עדיין דן במידת הדין, אין רחמים אצלם,
אבל אלה האנשים הרגילים, אני עוד משתף רחמים, ואף על פי כן, למרות כל הרחמים, תראו מה קורה בעולם. אתם מכירים אדם אחד שהוא לא בעל איסורים? אני עוד לא נפגשתי באדם כזה. 22 שנה הכרתי עשרות אלפי אנשים, לא מצאתי אחד שהוא לא בעל איסורים. אם זה בכסף, אם זה בשידוך, אם זה בעיות בריאות, אם זה בעיות נפשיות, אם זה בגלל האישה, אם זה בגלל בגידות, אם זה בגלל ילדים על הפנים, אם זה ילדים ירדו מן הדרך, אם זה בגלל סמים, אם זה בגלל דיכאונות נפשיים, אם זה בגלל המס הכנסה, אם זה בגלל הצבא, אם זה בגלל הממשלה, אם זה בגלל מה שקורה בעם, אם זה בגלל שביתר הפסידה. כל אדם יש לו איסורים, אפילו על שטויות אנשים בוכים. מה, שהיינו ילדים לא בכינו במשחק כדורגל מטופש, שזה, אני יודע, אחד בעד חתיכת סמרטוט לרשת והילד בוכה יומיים, עכשיו הוא בדיכאון? על שטויות. ילד בחוף הים בונה ארמון שעתיים, בא איזה רשע אחד בועט לו בארמון, ארמון מחול, איך הילד צורח? שש שעות הוא נחנק ביער, ואבא ואמא שלו צוחקים, מה יש לך מודי, מה אתה צורח? חרב עליו עולמו. אדם בר דעת אומר, תראה את הטיפש הזה, הוא בוכה עכשיו על החתיכת חול פה שמפלה, ומאלה בסוף זורקים את זה. זה אנחנו, העולם הזה זה ארמון חול. מה זה ארמון חול? הכל בונים וזה, בסוף במילה בועטים בזה לזבל. מה נשאר מהארמון הזה? כלום. איי, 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 תשמעו טוב, משה ראה את הסוף של רבי עקיבא, והקדוש ברוך הוא אמר לו, אני את הצדיקים עדיין דן, איך אני דן אותם? במידת הדין. ואחרי זה, אחרי כל זה, משה התפלל 515 תפילות בתשובה. אין שאלה שמשה ידע לעשות תשובה, לא? משה ידע להתחנן להשם, הוא כמה פעמים הציל את עם ישראל מקליה, אז הוא יודע. השם אוהב אותו? כן. משה ידע לעשות 100% תשובה לפי כל הכוונות וכל החישובים? כן. אז מה קרה? אז גם התשובה לא עזרה לו בסוף? אלא מה השם אמר לו? רב לך. מה הפירוש המילה רב לך? אל תוסף דבר אליי בדבר הזה. מה הפירוש רב לך? רב זה הרבה. יש לך הרבה. יש לך הרבה. אל תדאג. מה הפירוש? אין לי אבל את מצוות יישוב ארץ ישראל. אין לי קורבנות בארץ ישראל. אין לי בית המקדש. אין לי הרבה מצוות, מעשרות, תרומות, כל הדברים שצריכים לעשות בארץ. אין לי. מצוות שבחוץ לארץ כן, אבל מצוות של הארץ אין לי. אז מה אתה אומר לי רב לך? אלא למזלנו יש כלל חשוב מאוד בתורה שהרבה לא שמים אליו לב. כל מי שרצה לעשות מצווה ונאנס, מעלה אני עליו כאילו עשה. כל המצוות של ארץ ישראל קיבלת אותם במלואם, אין לך מה לדאוג, אתה לא צריך ללכת לארץ. למה? רחמנא ליבא בעי. השם מחפש את הלב של הבן אדם. אתה רוצה אותי? אתה אוהב אותי? אתה רץ לשרת את מה שאני אמר לך לעשות? הצלחת, לא הצלחת, אין נפקא מינה בכלל. למה הדבר דומה? אתה מביא את האוטו שלך עכשיו לחשמלאי שיתקן איזה קצר. שבוע הוא עובד, לא הצליח לתקן. אחרי שבוע כבר יצאת מדעתך, כל יום מוניות, אוטובוסים, עצבים, אתה בא למוסך, צורח. מה הולך פה? אני אתווה אתכם. אמרו לך, תשמע, עבדנו קשה כל יום 5-6-7 שעות על האוטו שלך, לא מצאנו את הבעיה. לא יודעים, ניסינו זה, תשלם בבקשה $1,000. אומר, מה? גם האוטו לא מניע עדיין, ואני עכשיו אשלם לכם $1,000? כן, אם אתה לא משלם, לא נותנים לך את המפתחות. מכירים את הטריקים פה? מכונאים, יש להם שיטות. אדוני, אתה רוצה מפתחות? תשלם קודם כל את החוב. כנס בפנים, הפקידה, אבל לא תיקנת את האוטו, בעיה שלך. מה תעשה? אז יש כאלה מתקשרים למשטרה, שזה מלחמה עבודה מראש, המשטרה לא מעניינת אותם, גם על עבירות הרבה יותר חמורות הם לא באים, זה מעניין אותם, שבור איתו את הראש בבית משפט. אז מה תעשה? אין לך ברירה, הוא אונס אותך לשלם. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, כשבאים למכונאי אומרים לו רשע מרושע, איך אתה לוקח לו $1,000 שבוע ימים לא תיקנת לו את הבעיה? אתה צריך לשלם לו $1,000.
פיצויים. מה אומר המכונאי? מה אתה רוצה? אתה לא מתבייש? עבדתי על האוטו שלו 50 שעות השבוע. מה, זה שקר? בוא תראה במצלמה כמה עבדתי, פירקתי, הלחמתי, הרכבתי, רצתי לקנות חלקים. מה? למה לא הגיע לי לעבדתי שבוע? כי בעולם הזה אתה מקבל אך ורק שכר על הצלחות. על כישלונות אין שום שכר. לא תיקנת, אתה לא מקבל כסף. זה העולם הזה. אבל ברוך השם, אצל הקדוש ברוך הוא, אתה לא מקבל כסף על הצלחות, אתה מקבל כסף על השתדלות. גם זה לא כסף, זה הרבה יותר טוב מכסף. מקבל שכר על השתדלות. השתדלת בכל הלב, כי סימנתי לך וי. השתדלת חצי, חצי וי. לא השתדלת, מינוס. הבנתם? יוצא שבעצם כל הניסיון של החיים זה הכל האמונה והביטחון בהשם והרצון לעשות את רצון השם והעירת שמיים, זה עיקר הניסיון. אם תדע את כל הגמרא בעל פה או לא, זה לא עיקר הניסיון כמו שהרבה חושבים. מריצים דפים כמו טוקי, לומדים, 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 זה לא העיקר הניסיון. טוב מאוד שאתה אוהב תורה ויש לך סבלנות לשבת וללמוד, אבל אם כל זה תעשה ותישאר מושחת במידות, עדיף העם הארץ שלא יודע אחוז ממך תורה והוא תיקן את המידות, הוא עדיף עליך, מה השאלה בכלל? אם יגיע אחד שלמד את כל הגמרא בעל פה, מדקלם את כל הדפים, הכל הכל הכל, אבל מושחת, תחמן, לא, אין בו יושר, אין בו הכרת הטוב, נצלן, כל מיני דברים, יש לו מידות רעות, מעליב אנשים, לא יודע, כל מיני דברים, מוציא להם שם רע, קורא להם שמות גנאי, לא יודע מה, תמצא, תמצא, יש לו תיבת שרצים לא קטנה. אבל יודע את כל הגמרא, מדקלם אותה בעל פה. ויבוא איזה אחד בעל הבית, בקושי שעה, שעתיים ביום לומד, קצת יודע דברים, קצת, לא בקושי, הוא לא יכול להסביר פרק אחד בגמרא אפילו, מאלף עטף. אבל היה גאפתן, נהיה ענב. היה קמצן, נהיה נדיב. היה פרוץ בעריות, נהיה אדם צנוע ונאמן. היה עצלן כאין כמוהו, נהיה אדם חרוט, שש בבוקר הוא כל בוקר בבית הכנסת. אבל מה? הוא לא יודע הרבה תורה. מי עדיף בעיני השם? מי שיגיד, ההוא שיודע יותר תורה, אין שוטה יותר גדול ממנו. אין טיפש יותר גדול ממנו, כי כל התכלית של התורה הוא לשנות אותך לאדם טוב. לשנות אותך לצדיק. זה הגיע למדרגת צדיק וזה לא. זה כל העניין, הגאון מווילנה אמרתי, כל העמידות זה כל האדם. כמובן שמי שישב ולמד תורה, מה שלמד תורה יש לו שכר ענק על זה. אפילו אם הוא לא תיקן את המידות, על הלימוד עצמו יש כבר שכר ענק. אז זה כבר משתלם. אבל התכלית של התורה היא לשנות את הבן אדם. השאלה היא, איך ייתכן שיש אנשים שלומדים תורה ו-20 שנה לא משתנים? ויש אנשים שנתיים בישיבה והשתנו מקצה אל קצה. מה זה? זה 20 שנה, זה שנתיים, וזה עבר אותו במידות? איך זה ייתכן? התשובה היא, זה לומד לשמה וזה לומד לשיטות אחרות. מה הפירוש? זה כל הסיבה שהוא לומד, יש לו חלומות. אני אהיה רב גדול, אני אהיה דיין, יעשו לי כבוד, אני אקבל משכורת, אני אהיה רב שכונה, אני אהיה רב העיר, אני אהיה הרב הראשי, אני אפסוק, אני אשלוט על אנשים, יהיה לי בית כנסת גדול, יבנו לי, יהיה לי משרד, יהיה לי נהג, אני אלבש גלימה. עוברים לו מיליון מחשבות בראש יום יום. כל התורה שלו, אני לא צריך להגיד לכם לאן הולכת, כן? אבל יש אחד או שני, מה החלום שלו? רוצה לדעת תורה, ללמוד תורה, ומצידו שאף בן אדם בעולם לא ידע עליו אפילו. אפילו שהוא יהיה הגאון הכי גדול בעולם, תן לי להיות סגור בחדר כל החיים, טוב לי. שלא ידעו מי אני. אני מכיר אחד כזה. עשה טובה, אל תשלח לי אנשים. מחביא את עצמו באיזה חניון, עשה לעצמו שם איזה חדרון קטן, יושב שם כל היום, עמל בתורה, בית תורה, בית תורה, גם בבית תורה. כל החיים שלו תורה. לא, אני אשלח לך תאור, זה צריך עזרה, זה איש עסקים גדול, זה, הוא יתמוך, הוא יעזור, עזוב, עזוב, תן לי להיות שקוע בתורה, לא רוצה אנשים, לא רוצה פגישות, לא ברכות, לא כלום. לא רוצה. מה, אבל אתה תקבל, אתה חי בדלות, לא? 10 ילדים בחדר שינה אחד. תן לי להישאר ככה ולהיות שקוע בתורה, מאשר להתחיל להיות מפורסם, יתחילו אנשים פה לעמוד בתור, וכל מקום יכתבו עליך, לא מחפש את זה. פעם אמרתי לו, אני אשלח מצלמה לשיעור מוסר שאתה נותן, נעלה את זה לאינטרנט. לא הסכים. לא הסכים שיצאנו. לא רוצה.
למה? אני עכשיו אתפרסם, לא ייתנו לי ללמוד תורה. כמה כאלה יש בעולם? זה בינתיים היחיד שאני הכרתי. לא אגואיסט? לא. לא רוצה עכשיו להתחיל... הוא לא רוצה עכשיו להתחיל שאנשים יוציאו אותו מתוך הלימוד שלו. שקוע בלימוד, ברגע שיתחיל כל רגע מישהו לבלבל לו את המוח, כבוד הרב, כבוד הרב, מה, כבוד הרב, בת שלי, אמא שלי, דודה שלי, זה פה, אין לה דבר סוף. הוא לימד כבר 10 שנים, הוא לימד בישיבה, אל תדאג, עשה את שלו מבחינת הלימוד. היום הבן אדם שקוע עמוק בתוך התורה, זהו זה, זה החיים שלו. איך אומרים, איך אמר בן עזאי? בן עזאי לא התחתן, אתם יודעים. בן עזאי היה אחד מהתנאים, הוא לא התחתן. הוא היה נותן שיעור ומלמד כמה חשובה מצוות פרו ורבו, שזו המצווה הראשונה בתורה. להתחתן ולהביא ילדים. אמר לו אחד התלמידים, כבוד הרב, כתוב נאה דורש, נאה מקיים, למה כבודו לא מתחתן? אמר לו, אתה צודק, אבל מה אעשה שחשקה נפשי בתורה? אני מכור לתורה, כמו להבדיל מיליון אלפי הבדלות של איזה נרקומן שדקה לא יכול בלי הסם. זה היה הסם שלו, התורה. תיקח אותו שעה מן התורה, הוא משתגע נפשית. אחד כזה יכול להיות עם אישה, יכול להיות אבא לילדים, יכול להיות לדרוג בבית, זה לא מעניין אותו בכלל, הוא פרוש לגמרי מן העולם. אז החכמים אמרו, בן עזאי פטור מפרו ורבו. אין לו עבירה בזה. אנוס, הוא אנוס, הוא לא יכול להתחתן ולהקים משפחה. למה? כל כך עמוק בתוך התורה, שאם תקפה עליו, לעזוב עכשיו את התורה, ללכת לעמוד בחופה, ללכת הביתה, להיות עם האישה, לתת לה אהבה ותשומת לב, לעזור להם הקניות, לגדל את הילדים, הבן אדם נפשית התמוטט. הוא לא יכול, הראיה ברורה יש מרבי יוחנן. רבי יוחנן מתו לו 10 בנים. יש מישהו שקבר 10 בנים? איפה יש כזה דבר? זו טרגדיה הכי גדולה שיכולה להיות. יש כאן את המסכן הזה מברוקלין שנפטרו לו 7 ילדים. עד היום כבר 2 שנים אי אפשר להתאושש מהאסון הזה. זה לא דבר שמתאוששים ממנו גם אחרי 50 שנה, כן? 7 ילדים נשרפו ככה. חצי עם בדיכאון עד היום מזה. זה נורא והיום. אסונות כאלה אי אפשר בכלל לעבור אחרי זה לעולם לסדר היום. במיוחד אלה שקרובים אליהם, שחיו איתם והיו איתם יום יום. איזה חיים כבר יהיה לאנשים המסכנים האלה? רבי יוחנן 10 בנים מתו לו ולא השתגע. עוד היה הולך לניחום אבלים, היה אומר לאנשים, אל תדאג, אתה קברת 1, אני קברתי 10. תתחזק, העולם הזה כערף עין, צ'יק צ'ק העולם הזה עובר, לא נורא, עוד מה תתאחד איתם בעולם הבא, הם במקום טוב, אל תדאג. אחד הדברים שמנחמים הכי הרבה בן אדם שאיבד ילד לא עלינו, זה שמוכיחים לו חד משמעית שהנשמה יוצאת מהגוף, ובמיוחד אם זה ילד קטן מתחת גיל בר מצווה, שהוא נמצא במקום טוב מאוד, כי אז יש נחמה גדולה מאוד להורה. אמנם אני לא יכול לראות אותו, לפחות אני יודע שהוא במקום טוב, אז טוב לו בלב. ומה הראיה? יש כאן איזה מוסכניק אחד ערבי בברוקלין, אולי אתם מכירים אותו. יום אחד אני מקבל ממנו מכתב אם הוא יכול לבוא לשיעור שלי. רוצה לבוא לשיעור שלי, המוסכניק. שאלתי אותו, השם שלו מוחמד, אחמד, עדל, אחד מהשמות האלה, מה לך ולשיעור תורה? הוא אומר, אני מצאתי דיסק שלך באחד המקומות, חיים אחרי המוות, באנגלית. אני שמעתי את הדיסק הזה, והדיסק הזה החזיר אותי לחיים. למה? מה קרה? בן שלו, בן 25, מת בתאונת דרכים. גידל ילד, 25 שנה, שם בו את החיים שלו, שלח אותו לאוניברסיטה, השקיע בו כספים, עזר לו הכל, בסוף מת לו בתאונת דרכים. אז הוא נהיה שבר כלי, גמרנו, בדיכאון, במיטה, פתאום ראה דיסק, Life After Death. אחד שלא עלינו איבד ילד, מה הדבר הראשון שהוא רוצה? מה כבר, מה זה ה-Life After Death הזה? יש כזה דבר? הערבי הכניס את הדיסק במחשב, ראה את הדיסק, חזר לחיים. חזר לחיים, אומר, החזרת לי את החיים, אני עכשיו יכול לתפקד, למה? הוא כל הזמן חשב בראש שלו, הילד מת, נגמר הסיפור. עכשיו הבין, אל תדאג, אפילו גוי יש לו חלק לעולם הבא לפעמים. תלוי מה הוא היה עושה, כן? אם היה גוי צדיק או לא, כן? בינתיים, מה אנחנו רואים מכאן? כל התפילות של משה, בסוף הוא לא נכנס לארץ. למה? השם אמר לו, לא צריך.
גזרתי גזרה, נכון, אבל קיבלת שכר כאילו שנכנסת לה. אפילו משה אמר, תכניס אותי כפרה, כציפור, שאוכלו אותי, בגלגול תכניס אותי, גם לא, לא צריך, אמר לו, רב לך. ומה הקטע הכי מזעזע במדרש הזה, רבותיי? שהקדוש ברוך הוא העמיד את משה, יראה לו אפילו מה הולך בגיהנום. יראה לו מה הולך בגיהנום. משה ראה מה הולך בגיהנום, איזה צריכות של הרשעים, מה הולך שם. התחיל משה רועד, החל משה רועד, רעדו לו, כולו נכנס לפניקה. וואו. עד שהשם אמר לו, אל תדאג, אתה לא תבוא שם, הוא לא נרגע. השם הבטיח לו, אתה לא הולך לשם, תירגע. רק אז הוא נרגע. בוא נלמד קל וחומר, בוא נפעיל את הראש שלנו, החלוד, ונתעורר רגע לדקה. משה המושלם שבאדם, הצדיק שבאדם, עם הכי הרבה זכויות שהיה, ראה מה הולך בגיהנום, התחיל לרעוד. מי מאיתנו פעם בחיים שלו רעד שחילל שבת? מי רעד שהוא כתב לשון הרע באינטרנט על מישהו? מי רעד שגנב למישהו את כל החסכונות שלו? מי רעד שבגד או שאנס או שאני יודע מה, כל מיני דברים שאנשים עושים, מישהו פה רעד? לפעמים רועדים לחצי דקה. ראיתי אנשים שבטעות חיללו שבת, אוי, הדלקתי את האור, שבת. 10 שניות, 20 שניות, דקה, 2 מקסימום, ספר בדיחה. 2 דקות, חיללת שבת, אותי ביני וביניכם. אמנם בטעות, אבל עדיין אתה צריך עכשיו להיית להביא קורבן עד בית המקדש, שבועיים נסיעות. לך תיקח כבש, תבוא עם חמור עד ירושלים, תביא את הקורבן. איזה טרטור בשביל בטעות חילול שבת קטן. מנקה את העניבה, נשפח לו תחינה, מביא מגבת, מרטיב, חיבוס. מוציא את הגרגיר של הלימון מהסלט, חילל שבת. כתב בטעות, הדליק את הטלפון, יש הרבה מסכנים טקסטים עושים בשבת. אבל הרבה, אני לא נוסע באוטו, כל היום על הטלפון. ילדים, ביניהם, הנוער. אבא שלו רב, הוא כותב טקסטים בשבת. או סוגר את עצמו בחדר ורואה סרטים במחשב. אחר כך בא לבית כנסת ואומרים לו, בבקשה, זמיר, בוא, תהיה חזן. ראה עכשיו סרט של המאפיה האיטלקית, פתאום עולה לתפילת מוסף. כי לקח טוב נתתי לכם, סרטי המאפיה, אל תעזובו. זה הבלוף של העולם הזה, נכון או לא? זה דברים יום-יום או לא, רבותיי? הגזמתי פה במשהו? אתם קהל טוב, אולי באמת נשאר עד הבוקר. לא לדאוג. טוב, ויתעבר השם בי למענכם. אני משלם את המחיר שלכם, תדעו לכם, משה אומר להם. מה זה ויתעבר? מלשון עברה. עברה זה זעם, כן? משה אומר להם, כל מה שעשיתי, עשיתי למענכם. במי מריבה הקטתי את הסלע ולא דיברתי אליו כמצוות השם, זה הכוונה. עשיתי את כל זאת למענכם, שלא לעורר עליכם כתרוג. לאמור, הסלע הזה הוא אבן דוממת. בכל זאת שמדברים אליו בשם השם, הוא מיד שומע ומקיים את הדברים שמצווים עליו. ואילו אתם שאני מדבר עליכם יום יום בשם השם, אינכם נשמעים לדברי האל. כדי למנוע ממכם כתרוג, נטלתי על עצמי אחריות כבדה שלא לדבר אל הסלע, אלא להקותו. רבותיי, שמעתם פעם בחיים שלכם כזה חידוש? שמעתם? אני אחזור על מה שאני קראתי בהסבר. משה, השם אמר לו, לך דבר אל הסלע. אם השם היה אומר לי, לא, לכולם פה, דבר אל הסלע. מישהו מאיתנו היה לוקח מקל ומכה בסלע? לא היית זז, כן השם, אני אדבר אל הסלע, מה להגיד? לא זז, ככה עומד דום, מה להגיד? ישר היית מדבר, מה היית אומר שהולך תביא סל, מקל, תרבי ב... מי היה מעיז כזה דבר לעשות? משה אומר, מה, למה עשיתי את כל זה? הרי ידעתי שאני הולך נגד השם. אם הייתי מדבר אל הסלע, חתיכת אבן, והסלע היה מוציא מים, השטן היה קובר את כולכם. הקרבתי את העולם הבא שלי, את הארץ ישראל שלי בשבילכם. יש לכם עוד תלונות? מה פירוש?
שעכשיו השטן לא יכול להשתמש בזה כנגדכם. תראה אותם לא מתביישים, 40 שנה הוא מדבר איתם לעשות את רצון השם, כל פעם יש להם תלונה חדשה, אין בשר, זה, אין מים, אין פה, הבטחת, מה זה הארץ הזאת, תחזיר אותנו למצרים, מתגעגעים לאבטיחים, לקישואים. תארו לכם, בן אדם יצא, לא עלינו, בן אדם עכשיו יצא מאושוויץ, שלד, כמו העמוד של המצלמה, ככה הוא נראה. עכשיו הוא באונייה, בדרך מאושוויץ לניו יורק, פתאום אומר לרב שירגן את המסע, לניצולים, מביא אותם עכשיו לניו יורק, סידרו להם פה מקום לגור, מתחיל לצעוק עליו, קח אותי חזרה לאושוויץ, מה אני עכשיו רוצה את ניו יורק, מה אתה לוקח אותי עכשיו לניו יורק לאיזה דירה במנהטן, עזוב אותי, תחזיר אותי לאושוויץ, בשביל מה הוצאת אותי משם? מה היו אומרים? מסכן, הוא השתגע לגמרי, רחמנות עליו, מי שהיה מתייחס אליו? מישהו היה לוקח אותו ברצינות? זה, או שזה בדיחה, או שהוא איבד את השפיות שלו, כן? מי ירצה לחזור למקום הנורא הזה? אנשים שהיו שם אפילו לחזור להסתכל על המקום לא מסוגלים, שעברו כבר 70 שנה מאז, רק בטלוויזיה. יש אנשים שהם גלגולים של אנשים שהיו בשואה. מה הראיה? למשל, יש כאן אמריקאים כאלה, שאם הם עכשיו יראו פיגוע של החמאס, זוכרים את התקופה שהם מפוצצים אוטובוסים? אנשים היו מפוצצים, החמאס היו מפוצצים אוטובוסים, היו 20 הרוגים, 15 הרוגים, ראשים של אנשים ברחוב, ידיים, רגליים, מחזות נוראים, לראות ככה ילדים מתים. אז אני ראיתי כאן אנשים מסתכלים עצובים, אוי ווי, אוי אוי, השם ירחם, השם ירחם, זהו. רואים תמונה אחת של אנשים עומדים בשואה עם הפיג'מות, כל היום לא יכולים לזוז, דיכאונות, בחיות, איך זה יכול להיות? זה טרגדיה, וזה ראית עכשיו אנשים מפוצצים, ילדים, ראש על הרצפה, המסכן החסיד הזה מרים אותו, שם אותו בסכין, מה זה טרגדיה נוראית? אז גם כן מדכא מאוד, לפחות שידכה באותה מידה, לא? זה אחים שלך, זה אחים שלך, מה? ופה אתה גם ראית אחד שהוא לא עכשיו חתוך לחתיכות, מסכן, עומד בגדר עם הפיג'אמה, הוא לא יכול לזוז, הוא גמרנו, אתה לא יכול לתפקד יותר. איך זה יכול להיות? תשובה, זה יש לאנשים זיכרונות מהחיים הקודמים. אני פעם אחת, אשתי באה אומרת לי, אני חלמתי שהייתי בשואה, והציל אותי איזה בן אדם אחד בלגי בשם, לא זוכר את השם שהיא אמרה לי, זה היה לפני הרבה שנים, והוא היה בלגי, ואני זוכר בדיוק איפה זה היה, והוא החביא אותי בתוך קופסה וכל עבר, והיא בכלל אמריקאית אשכנזיה, והיא הייתה שם, והיא מתאר, וכל הזמן שהיא כל פעם ראתה איזה תנועה מהשואה, היא לא יכולה לתפקד, ואין ספר על השואה שהיא לא גמרה, שקיים בעולם, אין, כל הספרייה, הכל רק ספרי שואה, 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 כל פרט, כל תאריך, הכל יודעת. ואז אני הלכתי בגוגל ובדקתי על הבן אדם הזה שהיא אמרה, אם יש כזה דבר בבלגיה וזה, ומצאתי את השם של הבן אדם שהיא אמרה. לא היו אומן כסופר. זה דברים נוראים, אני אומר לכם. זה גלגולים של אנשים, אתה לא יכול להבין חשבונות שמיים. ויש אנשים רואים, עצובים, חוזרים לעבודה. הוא ראה עכשיו, היה ביד ושם, יצא מדוכא לאיזה רבע שעה, נכנס למכונית, מדליק רדיו, שומע גלי צהל. ראית עכשיו את הטרגדיה הכי נוראית בהיסטוריה, מה איך אתה יכול עכשיו לדליק רדיו? כאב לו הלב, בחק קצת כמה דמעות והמשיך הלאה. ויש לך תמונה אחת חודש, הוא לא מתפקד, זה ברור, זה רואים שיש פה דברים, זה לא סתם. מציאות. משה אומר להם, רבותיי, אם אני הייתי מדבר לסלע והסלע היה מוציא מים, השטן היה חוגג על זה עד סוף העולם. אבן שומעת בקול השם, ואתם שעשיתי בשבילכם כל כך הרבה, אתם לא שומעים בקול השם, כפויי טובה. השטן היה עושה מזה קל וחומר. מה אבן שלא חייבת כלום להשם, ואין לה שום שכר? האבן לא מקבלת שכר על זה שהיא נתנה מים, הכל בחינם היא עושה, נכון? האבן תוציא מים, והאבן שמעה בקולי
ואתם שנותנים לכם אין סוף שכר מסרבים לשמוע בקולי, מה יהיה? תל וחומר פשוט. מה משה אמר? אני אתן לסלע מכה שהשטן לא אוכל להגיד, כי אם השטן יגיד משהו אני אענה לו. מה אני אענה לו? הסלע נתן מים כי קיבל מכות. גם חילוני, אם תיתן לו מקל על הראש, הוא גם יסכים להניח תפילין. זה או זה או זה, מה אתה מעדיף? יש איזה שוטר אחד בארץ, אבא של אחת מהעוזרות שלנו בעבודת קירוב, הוא שוטר. יום אחד שולחים לי תמונה, הוא עוצר אנשים, לא יודע, חגורת בטיחות וזה, עוצר אותם, תעצור בצד, תעצור בצד. אומר להם, יש לך שתי אפשרויות. זה היה מעשה שהיה. יש לך שתי אפשרויות, שמנו אפילו את התמונה של זה בפייסבוק, מי שראה את זה לפני איזה, נגיד, שנה אולי. אומר לו, או שאתה מקבל עכשיו רפורט, או שאתה מבטיח לראות את הדיסק הזה. אין לו דיסק שלי, תחליט החיים. אומר, אז בטח שהוא הסכים פתאום, הקיבוצניק פתאום מצטלם איתו ככה עם השוטר, עם הדיסקים. אם היית בא לפני הרפורט לאסף מהקיבוץ, ואומר לו, בוא תראה סרט של איזה רב, תחליט החיים, בפנים היה זורק לך את זה. עזוב אותי, מה אתם בזלילים את המוח אתם? פתאום! יש כאן יום שלישי שעבר, כל יום שלישי אני נותן כאן שיעור, לא רחוק מפה. ליד חבד. סיימנו שם את השיעור, נגיד 11 ומשהו בלילה, ואחרי זה אני יושב עוד איזה שעתיים מדבר עם אנשים, נהיה כבר 1:30 בלילה. באים לצאת מהבית הכנסת, בא לי איזה חבדניק מהנקסט דור, ועוד הרב, עוד הרב, כן מה? בוא תצטרף אלינו להתוועדות. עזוב, עכשיו 1:30 בלילה, לא, בוא כמה מילים, תורה, טוב. הלכתי, אחרי הבית כנסת, הם יושבים, פתחו שולחן, חבדניקים, התחילו את היום. 1:30 בלילה, אוכל כיד המלך, היה לאחד מהם יום הולדת, והתמזגנו, התחלנו לדבר, וזה טוב. פתאום אחד מספר לנו סיפור. הוא אומר שפה בקוני איילנד יש איזו שוטרת, שעומדת עם האקדח ככה, בודקת מהירות. אתם יודעים על מי אני מדבר? בלונדינית. והוא אומר שהיא יהודייה, בלונדינית הזאת. יהודייה. אז הוא מספר שבוקר אחד הוא חיפש מניין שעה 9:30 בבוקר. שעה מאוחרת כבר הייתה, קשה לו למצוא מניין, אנשים כבר בעבודה. הוא אומר, עכשיו הוא עומד על הפינה של הרחוב ליד התחנה דלק שם וזה, והוא מדבר עם השוטרת הזאת. הוא כבר פעם הביא לה נרות לשבת, כל מיני דברים של יהדות, קצת נותן לה מטפטף לה לאט לאט, והיא קשוחה רצח, הוא אומר. אין לה רחמים זאת. מידת הדין. בקיצור, הוא מספר עכשיו שהוא מדבר איתה, הוא לאט לאט איכשהו הצליח להתיידד איתה. זה פלא. ואז הוא אומר לה, אין לנו מניין. אז היא אומרת לו, you want a מניין? Don't worry! מחפשת עכשיו שיבוא איזה דתי. נו, בוא לבוא. הציע אותו, הוא עכשיו כולו ברעידות, עכשיו רפורט. אז החבד נקבע אליו, אומר לו, אחי, בוא תשלים לנו מניין. אומר לו, מה עכשיו מניין? אני עם השוטרת פה, אמרה לי, תעבוד בצד. הוא אומר, אל תדאג, אני אסתדר את העניין. בוא תשלים לנו מניין. הוא לא האמין לו, חשב שזה, מה, הוא עכשיו, אומר לו, עזוב, הוא אומר, תכנה פה את האוטו בתחנת דלק, בוא, כנס איתנו למניין. לא עזר שום דבר, הוא לא האמין. בסוף הוא אמר לה, תראי, דברי איתו. אז היא באה, אומרת לו, חביבי, מה אתה מעדיף? רפורט או ללכת להתפלל עם החבר'ה? אמר לה, ללכת להתפלל. אמרה, תביא את הרישיון שלך, עד אחרי התפילה תבוא תיקח את זה. כבר קנתה את עולמה הזאת. יש לי מהמניין. איך אומרים, ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. אף על פי שהיא לא בדיוק רחל אימנו, כן? אבל שהשם רצה שלך, הבדני כזה יהיה מניין, עשה אותה שליחת מצווה, כן? טוב. בקיצור, אז משה אמר להם משפט מזעזע, כל זה עשיתי בשבילכם, ועכשיו אני משלם את המחיר על זה. יש נקודה פה בפרשה, כתוב לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם ולא תגרעו ממנו. אסור להוסיף ואסור לגרוע. אז לגרוע כולם מבינים. הבוס שלך אמר תגמור 1,000 חתיכות. עשית רק 500,
למחרת הוא בא וחשכו עיניו, מה עשית? לא עשית את העבודה, מה אני צריך 500? 500 זה כלום, אני צריך או 1,000 או כלום. מה עזר לי שעשית חצי עבודה? אם עכשיו יבוא צבאי לבית, יצבא רק חצי קיר. עד לפה ככה. הוא אומר, טוב, תשמע, עבדתי שבוע במקום שבועיים, שבוע, תן לי 1,000 במקום 2,000. יגידו לו, קח סתירה ותעוף, אתה יודע לאן. לא רק זה, עוד יתברו אותו על הנזק שעשה. כן, זה ברור, מבינים, או שעשית עבודה מושלמת, או לא עשית כלום, או רק עשית יותר גרוע. אז הם מבינים שכתוב בתורה לא לגרוע ממצוות השם. השם אמר, תפילין, 4 פרשיות, שמת 3, הרסת את המצווה. השם אמר, פרשה שלמה, הורדת איזה מילה, 2, הרסת את המצווה, זה מבינים. אבל מה הבעיה אם הוספת? מה הבעיה? השם אמר לשבת בסוכה שבוע, אתה רוצה שבועיים להיות בסוכה. מה יש? מחמיר. פנאט, מה אתה רוצה? פנאט, מת עליך, מת על המצוות. עוזב את ה-$10 מיליון בית שלי באושן פארקווה, יושב בסוכה עלובה בחום, במקום שבוע, שבועיים, מה אתה רוצה? יש יותר מסירות נפש מזה? כאילו אתה אמנים, בוא, אתה... למה? אני אמרת לך, בוא תעזור לי שעתיים, אני צריך עזרה. נשארת 4 שעות. מגיע לך פרס או עונש? אם אמרת אני אבוא לשעתיים ובאת לשעה, איך אומרים, מגיע לך הערה ביומן. אבל אם אמרת אני בא לשעתיים ונשארת 4 שעות, עד רבה, מגיע לך כפול, לא? כתוב, צדיקים מדברים מעט ועושים הרבה. רשעים מדברים הרבה ואפילו מעט אינם עושים. יש לי הרצאה שלמה על זה. מדברים הרבה ובסוף הכל עור ופרח. מה יש? מה הבעיה? מה הבעיה? אני אשאל אותך, מה הבעיה לעשות יותר ממה שצריך? כי אז ברגע להוסיף, אני להוריד. לא. למה? אם בן אדם צדיק ואוהב השם, איזה סיבה יש לו להוריד? הוא רק כל הזמן ירצה להוסיף. לא, הוא אחרים. שהוא הוסיף, אז אני יוריד. אז כאילו אפשר לשחק עם זה. ירגיש איפה שהוא. בואו אני אקרא לכם מה כתוב, תשמעו טוב. רש"י אומר, מה זה לא תוסיפו? כגון 5 פרשיות בתפילין במקום 4. הוספת עוד קטע מהתורה לתפילין, מה יש? מה הבעיה? את ה4 שאמרת לי לשים, שמתי? שמתי עוד קטע מהתורה, מה יש? השלמות. או 5 מינים, לולב, הוספת עוד משהו. שמת הכל, וזה שמת פרח, שושנה. זה בשבילך אשתי. עושה לה ככה, מביא לה את השושנה. מה? שמתי גם פרח, מה יש? עוד יותר, שיהיה, איך אומרים, זה אלי ואנווהו, שיהיה נוי. אני אגיד לך מה, אני חייב להצחיק אתכם, כדי שאני נותן לכם את המכה בפטיש, זה ייכנס ברכות. זה כמו הרופא, לפני שהוא מכניס את המחט, הוא קודם כל מרכך את האור. אתה מבין? אם הוא ישר תוקיע, אז כואב. כשאני באתי לצבא ביום הראשון, הייתי בן 18, לפני שגילחו לי את הבלורית, אז אמרו לי, תשכב פה, או תפשיל את המכנס, ואני רואה הוא ככה, שם מחט כזאת. אמר לי הרופא עשה לי ככה, להרפות, אבל אני מרוב הפחד לא הרפאתי, אחרי זה 3 ימים רצתי ככה. צריך להרפות, הבנת? וכתוב רב שהיה מתחיל שיעור, היה מתחיל בבדיחה, למה? ממתי החכמים יש להם זמן לבדיחות? אלא זה נקרא מילתא דבדיחותא. למה? כי כשאדם קצת צוחק, זה משחרר לו כל מיני חומרים כימיים במוח ומרגיע אותו. שימו לב, אדם שהוא צוחק, הוא נינוח, מתרווח על הכורסה, לא בלחץ. אדם שהוא בלחץ, הוא כל הזמן מתוח כולו, הוא כבר מוכן לקפיצה לברוח. אבל אם אתה מצחיק אותו, איך, תראו איך הוא, כמו פרח שנפתח. ואז שכבר הוא פתוח, אז אתה נותן לו את מה שהוא צריך לקבל כדי שיהיה צדיק ולא רשע. אז רש"י אומר, או שאתה מכניס עוד פרשייה, או שבציצית, 5 בציצית במקום 4 כנפות, עשית 5, טוב. שמת 2 מזוזות במקום 1 בדלת. באמת הסיבה האמיתית לזה, ש...
שאנחנו לא יודעים את טעמי המצוות. אנחנו לא יודעים מה זה, זה כמו רופא עכשיו, ואתה בא לאיזה רופא אינדיאני. כל מי שיש לו את הבחלה הזאת, רק הוא היחיד בעולם שיודע לרפות אותה. ואז אתה רואה שלרופא האינדיאני הזה יש המון המון צמחים. יש לו זעתר, יש לו ננה, יש לו פלפל שחור, יש לו קינמון, יש לו פפריקה, יש לו כל מיני, אני יודע מה, דברים תכונים, עצים, פלפלים. כל מיני דברים, אתה לא, עכשיו אתה לא יודע מה הוא עושה. אומר לך, שב פה, אל תזוז, סוגר את הווילון, אתה רואה אותו, את היד שלו, את הצל, טק טק הוא לוקח, אתה לא יודע כמה. אתה שומע את הבלנדר, ככה הוא מערבב את זה, פח, מוסיף קצת חלב, זה, שתה את זה, אחר בבוקר הכל עבר. עכשיו, אחרי שהוא הכן לך את השיקוי, הנה השיקוי, ככה מוכן. אתה אומר לו, רגע, רגע, חכה, אני רוצה לעשות את זה עוד יותר טוב. אתה מביא עוד איזה חצי מפה וקצת מפה, שם עוד איזה ואיזה, מה קרה לשיקוי? במקום לרפות אותך, הרג אותך יותר מהר. מה השתבש? הגוף היה מסוגל לקבל בדיוק את התרופה הזאת. זה מה שכותב רב יונתן אייבשיץ, הוא היה גדול רבני פראג, לפני 200 שנה בערך. הוא היה חריף גדול, אז הוא אומר, ברגע שבן אדם עכשיו יעשה שינויים, אפילו שהוא רוצה לעשות יותר, הוא בעצם משנה מטעמי המצוות, שהשם אמר, דווקא ככה אני רוצה שזה יהיה, ואז הוא רוצה לעשות יותר, אבל הוא לא יודע, אולי היה כל המוסיף, לפעמים הרי זה גורע. לכן, כל הסוד שבמצווה יכול להשתבש, לכן התורה אמרה, אל תוסיף, ויש בזה עוד כלל. מי שרוצה לעשות יותר ממה שהתורה מחייבת, בדרך כלל סופו שגם את מה שצריך לעשות לא יעשה בסוף. כמו שאמר רב עובדיה זצ"ל, מרוב שמחמיר נהיה חמר, חמור בערבית. למה? כל הזמן רוצה עוד עוד. למה הוא רוצה לעשות את כל החומרות? יש אנשים חולי חומרות. חולי חומרות. כל דבר, הוא חייב את הדבר, מה יש, איפה, או, הולך לחמי. אם הוא אדם במדרגה גבוהה מאוד, כל החיים שלו למד ועמל והסתפק במועט, והוא עכשיו רוצה להיות אחד שמחמיר, אין שום בעיה, תבוא עליו הברכה, הרי כתוב בכל הספרים, כל המחמיר תבוא עליו הברכה. אבל אם זה סתם אחד שבקושי דתי, מדבר לשון הרע, בקושי מתפלל, גם כשמתפלל זה לא תפילה, מדבר בתפילה, חצי מהתפילה משחק בטלפון, מתלבש כמו ג'ון טרבולטה. מה עכשיו באת להיות לנו מחמיר, קונה מצות ב-200 שקל לפאונד? את מי אתה בא לתחמן? קודם כל תתלבש כמו יהודי, קודם כל תבוא לתפילה, קודם כל שב תלמד, נראה אותך גומר איזה פרק משניות. כבר נהיה לנו עכשיו משה רבנו של הדור. זה סתם הכל, הכל גאווה. ומה הראיה? יש אנשים בבית הכנסת במקום 5 דקות להתפלל, נורמלי, 5-6 דקות, רבע שעה. פרצופים, כל רגע הוא פותח ככה את העיניים, לראות אם שמים אליו לב. אם כולם יצאו, אז הוא הולך גם. כל עוד הם שם, הוא עושה ככה. זה טוב לשידוך. הרב רואה, הוא רציני, מחר יבוא, יגידו, יש פה איזה בחור רציני, ירא שמיים, בן תוירה, יגיד זה יש לו עירת שמיים גבוהה מאוד, למה? עושה ככה עם הפאות, נדנד ככה ברוח, פרצופים, ככה עושה כל מיני דברים, קופץ, ככה וזה, הכל סתם הצגות, הכל חיצוני, הכל בלוף. אתה ראית את חכם בן ציון אבא שאול פעם בחיים שלו עושה איזה תנועה מוזרה בתפילה? מבטיח לך שהוא יתפלל פי מיליארד יותר טוב ממך, עם כל ההצגות והזה וה... ככה ואיזה, הגעת לדרגות שלו, לכוונות שלו. הרב עובדיה, ראית אותו עושה הצגות פעם בחיים, או הרב אלישיב, או אני יודע מה, מי שתגיד. לא, כל גדולי ישראל, רב אוזנר. ראית אותם, מישהו פעם עשה הצגות? ראית פעם מישהו מהם מתפלל יותר מ7 דקות? הם לא צריכים את ההצגות החיצוניות האלה. כל אצלם אמיתי ופנימי. הבנת? לא כמו היום, בן אדם רוצה לכתוב ספר, חצי מהספר הסכמות ומכתבי ברכה. מסכן, 6 חודשים מהחיים הוא רק הלך מרב לרב שיכתבו לו מכתבי ברכה.
אתה מכיר את הבן של הרב הזה? דבר איתו, שידבר עם אבא שלו, שייתן לי הסכמה לספר, וככה, ופה ושם. כל המטרה של הספר, במה זה כל הספר? הכל העתקות. מעתיק קטע מהזוהר, קטע מהחומש, קטע מרשי, קטע מהרב הזה, קטע משולחן ערוך, קטע... הכל ליקוטים. איך אומרים? קופי פייסט. איזה יופי, כמו אלה שעורכים את העלונים, מעתיקים מכל מיני ספרים, הנה זה יפה, קופי, שם. לוחץ פרינט, יש עלון, אז הוא אומר, ראיתם איזה עלונים אני כותב? מה זה ההצגה הזאת? קודם כל יפה מאוד שהוא אוסף דברי תורה ומזכה את הרבים, לא, לא לטעות, כן, אבל מה, מישהו פה יבין שהוא כתב את זה? קופי פייסט. זהו. זה עוד מעט יהיה כבר מכונות שאתה תדבר והמכונה כבר תכתוב. היום זה עדיין לא, זה עדיין לא טוב היום, זה עושה טעויות. יגיעו בסוף לאיזה פתרון. יקליטו אותך אומר כל מיני מילים והמחשב יסתגל והוא יבין. ובסוף תוכל לדבר למחשב כל היום. ביום אחד אתה כותב ספר. בוא, דבר למחשב 12 שעות, דברי תורה, הכל הוא כותב. יאללה, לחיצה, נתפיס ספר. כל יום תוציא ספר. השאלה אם מישהו צריך את הספרים האלה בעולם. אני מכיר חכם אחד, אמרתי לו, יש לך כזו מחברת מלאה בדברי תורה, למה אתה לא מדפיס? אני אמצא לך מממן לספר, שידפיס. אומר לי, לא. למה אתה לא מדפיס? אומר, אני, עד שאני לא אקבל סימן ברור, מובהק מהקדוש ברוך הוא, שהספר הזה רצוי בעולם, אני לא מדפיס אותו. ביום שאני אקבל מהשם את המסר, אז אני אדפיס אותו. שאני אראה שהספר הזה זה... למה? אם לא, יש אלפי ספרים יוצאים כל שנה. מה יהיה? אז יהיה עוד אחד. מה צריך? בשביל שיעשו לי כבוד? בסוף הוא התפיס את הספר, אבל לא כתב את שמו. למה? לא רוצה כבוד. ספר החינוך. יש פה בית המסתם הספר החינוך. זה תלמידו של הרמב"ן. רבי אהרון הלוי מברצלונה. תלמיד של הרמב"ן, ככה אומרים, יחסים את זה לרבי אהרון. והוא לא כתב את שמו. כל התרי"ג מצוות שם, על זה מתבססים כולם בתרי"ג מצוות, ספר החינוך. אני יש לי סדרה שלמה על תרי"ג מצוות. כל ה-613 מצוות, זה הולך מצווה, מצווה, מסביר הכל הכל, רוב העם לא יודעים אפילו 10% מזה. תשאל היום אדם רגיל, תגיד לי 63 מצוות מהתורה ותסביר לי מה הם. אפילו בעלי תשובה לא יודעים. שנתיים, שלוש, הוא בעל תשובה. תגיד לי, הנה, בחינה אני נותן לך עכשיו. כך, נייר ועת, תבחר איזה 63 בעל פה. 63 מצוות מהתורה ותסביר לי אותם. כמה אנשים יעברו את הבחינה? פעם עשו בחינה בכנסת בזמן ששרון היה ראש ממשלה. מה הייתה הבחינה? מבחן גיור. 50 שאלות ששואלים גויים שבאים להתגייר. עשו לחברי כנסת בחינה, נכשלו כמעט כולם. ראש הממשלה דאז שרון התחיל לצעוק, מה זה? שערוריה! אמרו לו, מה? אומר, כזה בחינה קשה אתם נותנים לגויים, מקשים עליהם, אנחנו צריכים להוסיף, לגדול, לקבל אותם, מה זה אתם נותנים להם כאלה בחינות קשות? עכשיו, מה הייתה הבחינה? באיזה הר קיבל משה את לוחות הברית? זה הבחינה. כמה אבות היו לאומה היהודית? ומי הם? כמה אמאות היה לאומה? איזה מאכל מיוחד אוכלים בפסח? גנון, לא? ילד בן ארבע פה בכל גן ילדים, לך לגן רבקה, גן רחל, גן שרה, שאל את הילדים הקטנים, את כל הבחינה הם עוברים ברגע. באיזה מקום בני ישראל היו עבדים? מי היה המלך של אותו עם? שאלות שמפגרים בקיצור, והם לא ידעו. אלה ששולטים בעם, לא סתם כתבו, כתוב בנביא שהיה, שימעו דבר השם המושלים בציון, אנשי לצון. אתם יודעים מה זה לצון? ליצנים. הנביא קרא להם ליצנים, אלה שיהיו בדור לפני שיבוא המשיח, זה גמרא, זה גמרא מפורשת. הגמרא אומרת, בעקבת דמשיחא, אתם מכירים את הגמרא הזאת, לא? הגמרא אומרת, בעקבת דמשיחא יקרו כמה דברים בעולם. יהיה מצב בעולם לפני שהמשיח יבוא, באחרים, מה זה בעקבת דמשיחא? למה קוראים לזה עקבת דמשיחא?
עקבת, למה קוראים לזה עקבתא דמשיחא? בגלל שזה כמו העקב. העקב זה החלק הכי תחתון בגוף, נכון? העקב. אז הגמרא אומרת, הגמרא אומרת שבזמן שיהיה לפני ביאת משיח, יש כמה סימנים, דברים שיקרו בעולם. סימנים. ואחד הסימנים שהגמרא נתנה, מה הם? שמי שישלוט בארץ יהיו אנשים שאין שום קשר בינם לבין התורה לבין הקדוש ברוך הוא. זה אחד הסימנים. כתוב יראה חטא ימאסו. מי ששונא, הנה אני אקרא לכם את הגמרא, בעקבתא דמשיחא חוצפה תשגה. יהיה חוצפה נוראית בעולם. תראו איזה חוצפה יש היום. ראיתם פעם דור הם יותר חצופים מהיום? תראה את הנוער, תראה איך מדברים ילדים להורים שלהם, תראה איך ילדים מתחצפים לרבנים, למורים, תראה מה הולך בפאבליק סקול. לך לבית ספר גורדון, תראה מה הולך שם כל יום. איזה כללות, איזה דיבורים, איזה חוסר כבוד. אפילו כבר בישיבות זה נכנס. איפה היה דור שבישיבות זרקו כיסאות אחד על השני וזרקו פח זבל על אחד שבא לתת שיעור? איפה היה דור שכתבו נגד רבנים מילה אחת של גנאי? איפה היה כזה דבר? תראו את החלבים, חלק מהם היו חילונים, היה נכנס חכם לשכונה, היו עומדים דום, חכם, חכם, תפדל, חכם, אבל הוא בכלל לא שומר שבת כבר. זה, הוא לא דתי. אבא שלו היה דתי, אבא שלו הוא כבר לא דתי, אבל בא חכם, פתח לו שולחן, הביא אנשים, רץ, לרחוץ לו את הידיים. ידעו מה זה חכם. היום, השם ירחם, מה אנשים עוברים, מה מדברים, מה ממציאים על אנשים שקרים. אז החוצפה תסגה מלשון סי, תסגה זה פסגה, כן? היוקר יאמיר, כל דבר המחירים רק עולים, הגפן תיתן פריה והיין ביוקר, המלכות תהפך למינות. המלכות של עם ישראל, מה זה מין? מין זה רשע, פיקורס. המלכות תהפך למינות, אין תוכחה, אי אפשר להוכיח אנשים. אתה מדבר קצת דברי מוסר, בן אדם קם והולך, לא יכול לסבול. זה במקרה הטוב, יש גם מקומות שגם תקבל מכות על זה באמצע השיעור, כן? אי אפשר להוכיח אנשים. היום אתה בא לאיזה זקן, כל החיים שלו דתי, אבל הוא בחיים שלו לא למד איך מניחים תפילין, הוא לא יודע להניח תפילין. 50 שנה הוא מניח תפילין מגיל בר מצווה, 60 שנה הוא לא יודע להניח תפילין. כל פעם שאני הולך למקומות חדשים אני נתקל באיזה אחד שניים כאלה, בא לבית הכנסת, רואה זה התפילין שלו כאן, זה התפילין שלו אמצע הראש, זה התפילין שלו על האף. תראים את אלה, פתאום יוצא להם כאן קרן של קרנף, ויש כאלה, במקום שיהיה כלפי הלב, בכלל הצד השני, לא יודע, רוצה לדקור מישהו. אז יש לך לפעמים הזקנים, הנרגנים, הזועמים האלה, אתה עושה לו ככה, אתה לא יכול לדבר בתפילה, אתה עושה לו ככה. עושה לך ככה, אז אני אומר, עוד מה תדקור אותי. אחר כך שאתה יכול לדבר, אתה בא לוחש לו באוזן, שמע, התפילין שלך אסור שזה יהיה על המצח, צריך להיות מעל השיער. תסתכל עליך, מבט כזה יקפיל לך את הדם. סך הכל מנסים לעזור לך, יפלגמט, מה אתה עכשיו מוציא את הגאווה שלך מהארנק? מנסים לעזור לך, אתה לא מניח נכון תפילין, אתה לא יוצא לידי חובה, 50 שנה לא עשית פעם אחת מצוות תפילין. יש הלכה, מה אתה חושב, זה צחוק? אחד יניח תפילין במקום אסור, זה מצווה? מניח תפילין תוך השירותים ומברך, זה מצווה? מצווה כזאת, אוי לנו ממצוות כאלה, כן? זה תועבה, אי אפשר להוכיח. בית ועד, מה זה בית ועד? מקום שמתוועדים ראשי העם. בית ועד יהפך לזנות, בחורות באות לשם בלי בגדים, עקבים, טון של מייקאפ, כל הדיוטי פרי גמרה עליה בשביל לבוא לתת נאום לאחמד טיבי ושותפיו. מה באת להתגנדר למחבלים האלה פה עכשיו? את עומדת ככה עם החצאית, עושה להם פוזות, מה זה כל זה? זה הכנסת, רבותיי, אז הכנסת היו 120 חכמים ונביאים. היום מה יש שם? 120 אנשים, כמה מהם שומרי שבת? אפילו לא 20, כן? בית ועד יהפך לזנות, חוכמת סופרים תשרח. אתה מביא לו איזה ספר של איזה רב גדול, זורק אותו, מזלזל, עושה ממנו צחוק, כן?
יראה חטא עם האסו, מי שהוא ירא שמיים העם שונא אותו, מי שירא שמיים העם שונא אותו. אוף, עוד פעם הקיצוני הזה, עוד פעם הפנאט הזה. כבוד הרב, שלום, מדברים כאן מרדיו X, כן? אתה אמרת בדרשה שלך שאסור להיות הומוסקסואל. אתה לא חושב שזה מוגזם? אתה לא חושב שזה גזעני? אני דיברתי בשם התורה, אני לא מדבר מדעתי. אני לא המצאתי את החוקים ולא בראתי את העולם. זה שברא את העולם אמר שזו עבירה חמורה מאוד עם עונש מוות נוראי. ככה כתוב בתורה. אני חייב להגיד את זה לציבור, שידעו מה מחכה להם. שידעו מה מחכה להם ביום הדין. כי יש כאלה אנשים שיש להם את הסטייה הזאת, אבל אחרי ששמעו מה יהיה הסוף שלהם, הפסיקו לעשות עבירות. הנה, הרווחת, הצלת 20, 50, 60 אנשים. הפסיקו. מצוין. אותו דבר, אדם שיש לו תאווה לנשים. הוא הבין שאסור לו עד שלא יתחתן, אז גם הפסיק, אז הרווחת, מה הבעיה, מה? אתה לא רוצה לקבל, אל תקבל, שב בשקט. מה צריכים לשמוע אותך בכלל? מי אמר שאתה בכלל צריך להביע דעה? אתה בדעות הכוזבות והשקריות והרשעיות שלך, תישאר ברשעות שלך. מה אתה בא להפריע לנו לדבר? מה עם חופש הביטוי? הרי המצאתם כזה דבר שנקרא דמוקרטיה, לא. דמוקרטיה, חופש הביטוי. באמריקה עומדים ברחוב צועקים מוות לאובמה. אנשים כללים אותו, עומדים עם שלטים, כללים. מה אתה רוצה? זה חופש הביטוי. בארץ לא יכולים לעמוד ברחוב ולצעוק מוות לביבי. ישר השין ב' מבקר אותם אחרי דקה. פה אנשים עומדים ברחוב, צועקים, כללים, עושים סרטים ביוטיוב, בלי פחד. זה לא איראן פה, לא? אז מה קרה במדינה דמוקרטית? לא נותנים לקרוא מה שכתוב בתורה, שאפילו הנוצרים והמוסלמים מכבדים. שלא לדבר על זה שהוא בחיים שלו לא פתח ספר, והוא כבר בא להביע דעות בענייני דת. אדם שבחיים שלו לא למד קוראן, יבוא למסגד לתת להם דרשה נגד הקוראן או בעד הקוראן? יצחקו עליו, יגידו לו, בחיים שלך לא למדת, מה אתה בא נותן לנו נאומים בקוראן? לך תלמד מה זה קוראן, תבוא אחרי זה, תגיד טוב או רע. אותו דבר נצרות, אותו דבר מתמטיקה. קודם כל תלמד, אחרי זה תדבר, כן? חוכמת סופרים תשרח, ירחת ימאסו, האמת תהיה נעדרת. מה זה? גם לא מוצאים את האמת, הרבה חיים בחושך, ויש כאלה שכבר נהיו דתיים, בעלי תשובה, מטמטמים אותם. תצטרף לכת הזאת, תצטרף לכת הזאת, בלי הרב הזה אתה לא יכול להתחבר להשם, בלי הרב ההוא אין לך חיים, בלי הרב הזה הוא לא יכניס אותך לעולם הבא, ואם לא תחיה ככה ולא תתלבש ככה, לא, כל מיני בבלת וסיפורי סבתא, שמוכרים פה לאנשים ומטמטמים אותם, ויוצרים כל מיני קבוצות בעם, וזה לא האמת, זה לא היהדות, היהדות הייתה הרבה לפני כל הקבוצות האלה. ומטמטמים את האנשים, והם מסכנים, הם לא יודעים, כי הם רק אתמול למדו לקרוא פעם ראשונה בחיים שלהם הלכה בשולחן ארוך. ומבטיחים אותם שאם הם ייסעו לכאן, ואם הם ייסעו לשם, ויהיה ככה, ויהיה עוד מיני סיפורים. ואין עם מי לדבר, גם כשאתה בא להראות לבן אדם שהוא חי בחושך, מסתכל עליך כאילו אתה נאצי. זה מה שנקרא האמת תהיה נעדרת, מלשון עדרים עדרים. זה חושב שיש לו את האמת בקט שלו, הוא חושב, הוא חושב, זה חושב שהרב שלו זה משה רבנו, זה אומר לו הרב שלי הוא משה רבנו, הרב שלך זה ערפאת. כל אחד נהיה לנו גיבור פה היום, כן? זה המציאות של העולם, האמת תהיה נהדרת. רבותיי, זה נכתב בדור, בדור, שאם בחורה היו רואים אצבע שלה יוצאת מהחצאית, זה היה סוף העולם. זה, אתם יודעים באיזה דור זה נכתב? זה נכתב בדור שישבו בכנסת, בכנסת הגדולה בירושלים, 120 חכמים ונביאים, אלה עם התרבושים, עם הגלימות, אנשים קדושים שבחיים שלהם לא ראו דבר אסור, לא טעמו דבר אסור. כולם היו חיים בסיגופים, בתעניות, כל היום לומדים תורה, חיים בדור שלא היה אינטרנט, חשמל, לא היה מותרות כמו היום, לא היה כלום. האנשים הכי קדושים שהיו לנו בהיסטוריה. מי יכל לחלום שככה יהיה המציאות יום אחד? רואים כאן נבואה משמיים. מי יכל להאמין שיקרה כזה דבר שבכנסת ישבו ליצנים במקום חכמים? מי? מי ידע שיקחו ספרים של חכמים ויעשו מהם צחוק? מי יכל לדעת שיקרה כזה דבר שהחוצפה תגיע לכזה מצב? מי יכול היה לדעת
שיהיה אי פעם כזה דבר, נערים ילבינו פני זקנים. שומעים? זקנים יעמדו. זקנים, מה? זקנים יעמדו בפני צעירים. המציאות נוראית, רבותיי, נוראית. בן מנבל אב. שומעים? בן כלל את אבא שלו. אני הייתי באיזה מוסך, פתאום נכנס הבן של המוסכניק, קורא לאבא שלו, שלומי, מסתכל עליו, שלומי, איפה המפתחות של האוטו? אני מסתכל עליו, לא מאמין למראה עיניי, זה באבא שלו. הוא לקח את המפתחות והלך, אני אומר לו לבחור, מה? הבן שלך קורא לך בשם שלך? אמר לי, לך לחוץ אחריו, תדבר איתו, תגיד לו. פחד ממנו. מאכיל אותו, נתן לו כסף, אוכל, חיתן אותו, קנה לו דירה, פחד להגיד לו, איך אתה קורא לי שלומי במקום אבא? פחד שיוריד לו איזה בקבוק על הראש. שלח אותי, אני הנער שליחויות. רצתי אחריו, תגיד, אתה לא מתבייש? אתה מעליב את אבא שלך ככה, קורא לו שלומי? מה יש בזה? זה מה שכזה, שלומי? פעם מישהו היה בכלל יכול לקרוא לאבא שלו אבא? אפילו את זה הוא היה מתבייש להגיד. בן אדם אבא שלו היה רק מתקרב, הוא כבר עומד דום. מי היה יושב בכיסא של אבא שלו? מי היה, היה מציאות שבן אדם יביא את החברה הגויה שלו לחדר של ההורים שלו? ההורים שלו יושבים פה בסלון והוא יושב מעבר לקיר, אבא שלו פה, אמא שלו, יש כאן קיר עלוב, והוא יושב עם הגויה בתוך החדר. לא מתבייש, מביא אותה בשבת לתוך החדר. ברוקלין, קווינס, תל אביב, בת ים. היה מציאות כזאת? אצל הערבים יש כזו מציאות? אחמד יביד את קריסטין, המתנדבת השוודית שהוא הכיר אותה בקיבוץ, לכפר של אבא שלו, למוסטפה, יכניס אותה לחדר? מה יקרה לו? שרפו את הכפר. בושה וחרפה לנו. מחבלים רוצחים עברו אותנו כבר במוסר. זו האמת. כתב לי אחד מהבעלי תשובה שלי, שהוא גם חבר ילדות שלי. הוא רק עכשיו התעורר בשנה האחרונה. הודעה מזעזעת. אומר לי, אני עובד בבנייה, הפועלים שלי ערבים. אני מתבייש, אומר. אני רואה את החברים החילונים שלי, ואני רואה את הערבים האלה, ואני ממש מתבייש. אלה הערבים האלה, הם תומכים ברצח, תומכים בחמאס, תומכים בהכל. אבל איזה הבדלים יש בינם לבין אלה שזה מגיע לכבוד שמיים. תראה איך הם עוזבים את העבודה באמצע, כולם הולכים להתפלל. תראה מישהו מת אצלם בכפר, אין אחד שלא בא לנחם. אין מציאות כזאת שלא כל הכפר יבוא לנחם. כמה אנשים רצים לניחום אבלים? מפסיד עכשיו 100 דולר, מה, יפסיד עבודה? לוויה אנשים לא הולכים. עזוב, זה מדכא אותי. בן אדם עשה בשבילו כל כך הרבה טובות בחיים, נפטר, לא אכפת לו בכלל. לא בא לניחום אבלים בכלל. לא בא לשאול את הילדים, יש לכם כסף, אתם צריכים עזרה, משהו, אבא שלכם עזר לי הרבה. שום דבר. כל זה לצערי הרב כבר נכתב בגמרא, רבותיי. וזה נסיים ברשימה הזאת. אומר, אויבי היא, קלה, לא, בת קמה באימה, קלה בחמתה, אויבי איש אנשי ביתו. אשתו. אשתו היא האויב שלו. היא הורסת אותו, מבפנים, מתוך הבית. דברים שאני ראיתי, מה נשים עושות לגברים בדור הזה, וכן להפך. נורא והיום שזה ייתכן כזה דבר. נורא והיום. השפלות, כינויי גנאי, בגידות, הקנטות, ליד אורחים, ליד הילדים, ליד ההורים שלו, בושה, ההורים שלו יושבים בוכים, רואים איך האישה מדברת לבן שלהם. פני הדור כפני הכלב. זה עוד מחמאה היום. זה מחמאה היום. הבן אינו מתבייש מאביו, ועל מי יש לנו לשען? על אבינו שבשמיים. זה גמרא סוטה ממתת. שומעים? מה, למה מכל הבעלי חיים, יש 2 מיליון סוגי בעלי חיים בעולם, שמכירים, יש הרבה יותר מסתם, אבל בארכיון, 2 מיליון שמות, שמות של בעלי חיים. למה דווקא בכלב בחרו? היום כמעט אין בן אדם שאין לו כלב. כל מקום של מודרנים, מלא כלבים. מנהטן, 1 מיליון כלבים.
מיליון כלבים במנהטן, אתה לא מאמין מה הולך שם בשעות הבוקר. בן אדם הולך ככה עם שני ידיים, 20 כלבים בכל צד. חפש את כל הרחוב. הבייביסיטר. הולך ככה עם הכלבים ברחוב. כל בן אדם שני, כל בחורה, כל אחד, כל פינה כלבים. בארץ אותו דבר, גם מלא כלבים. למה בחרו בכלבים? הכלבים עוזרים, הכלבים שומרים על הבית. מה הכלב? סוף כל סוף יש חיות יותר אכזריות מכלבים, כן? מה מיוחד בכלב? כלב יש לו תכונה מאוד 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 מוזרה. שני דברים יש בכלב שזה לצערנו הרב התקיים בנו בדור הזה. דבר ראשון, אם אתה עכשיו לוקח מקל ונוריד לכלב כפה, אבס את המקל, נתת לו ככה איזה מכה, מה הכלב עושה? קופץ, נושך את המקל, צורח, משתולל, נובח. אם תזרוק עכשיו את המקל רחוק בים או בפארק, הוא רץ על המקל, נושך אותו, נובח, לא הוא נוגע בך, רק על המקל. מה הפירוש? מישהו אמר לך משהו, מוכן לרצוח אותו. גנבו לך, מוכן לרצוח אותו. עקפו אותך בכביש, מוציא כבר את האקדח. רגע, חביבי, יש קדוש ברוך הוא בעולם. מי שלח לך את הניסיון הזה? הוא בכלל לא אומר, אין לו השם בכלל זה. זה רק השליח. מסכן, זה שמביא לו את המכתב שמס הכנסה, קוראים לו לחקירה, שבר לו בקבוק על הראש. המסכן, הדבר, כולו ככה דומדום. מה עשיתי לך? עשיתי לך טובה, הבאתי לך הזמנה שאתה מוזמן, תתכונן לחקירה, לא? תגיד לי תודה. מה אתה מרביץ לי? אני רק מביא מכתבים. זה כלב. למי הוא מרביץ? לדבר, לא לזה ששלח את המכתב. שזה במקרה שלנו השם, כן? ויש עוד דבר מיוחד בכלב. מה? כלב, אתה עובר לידו, נגיד שהוא עומד בגדר, מסתכל עליך ככה, רק אתה עושה לו ככה. תנועה הכי קטנה, שעה הוא נובח. איזה רצח יש לו בפנים, קופץ על הגדר, מתנשף, רץ אחריך, אתה הולך ימין, עושה לו ככה, הוא קופץ. זאת אומרת, אם לא הגדר, לחתיכות היה קורע אותך. זה בדיוק פני הדור כפני הכלב. בן אדם עשה לך איזו סטייה קטנה, איפה הוא, אני אתקור אותו, איפה הוא? אין לאנשים כלום, בן אדם אין לו גרם של כבוד. נמר, נמר בספארי. אריה, לקחתי את הילדים פעם לראות קצת הטיגריסים הגדולים, יש זכוכית פה בגן חיות בברונקס. ראיתם את הזכוכית? אין זכוכית. העיניים שלך מילימטר מהעיניים של הנמר. אתה נותן לו מכות על החלון, ככה עושה לו ככה. איש אין משהו. בכלל בעולם אחר. לא מזיז לו בכלל. לא האריה, לא הטיגריס, לא שום, אף חיה לא אכפת לה. תבוא לנחש, תעשה לו ככה, כלום. רק אתה בא ליד הכלב, נותן לו מכה קטנה, שש שעות נובח וצורח. זה פני הדור כפני הכלב, לא סתם. כלב זה החיה הכי חצופה שיש. מצד שני, מישהו כאן אמר, כולו לב, גם אנחנו, גם בארץ שלנו, עם כל איך אומרים, אבואלי, והוואנטות, והצעקות, ואני הבדאי, וראש המאפיה, וזה, יש איזה צרה למישהו? כל האוויר יורד, כולם רצים, תעזור, תעזרו. לא סתם השם מנחית עלינו קטיושות. נופלים הפגזים, נהיה אחדות. השם אומר שווה לי, אל תדאגו, ייפול פה, ייפול שם, ישבור איזה גג, יערוס איזה מכונית, יש ביטוח, לא לדאוג. לפחות יש אחדות. זוכרים שנפלו הטילים? אנשים מהדרום ירחו אנשים מהצפון. עם כל הכבוד, אם תבוא היום תגיד לחילונים היום שאין הפגזות, כל חילוני הדרום מתבקשים בשבת לארח אצלם לשבוע משפחות מהצפון. סתם, לאחדות. כמה יסכימו? משוגעת, מה עכשיו? ישבו לי פה בסלון שבוע יביא. לא כל כך ירוצו, כן? רק נופלים כמה פגזים, משה, מסכנים, נופל עליהם פגזים וזה, אל תהיה רע. טוב, טוב, תביאי אותם. למה? נופלים פגזים, נהיה אחדות. זה מה שמאחד אותנו. פעם אמר לי איזה אחד, לקחתי אותו טרמפ, איזה צדיק.
אמרתי לו, מה יהיה הסוף? הגויים האלה לא יעזבו אותנו לעולם. אומר לי, מזל. אמר לי, השתבח שמו מזל. אמרתי לו, למה? אומר, תאר לך שעכשיו ששלושת רבעי עולם שונא אותנו ומתנכל אלינו, תראה כמה נישואי תערובת יש. אנחנו מאבדים כמעט את כל בנינו ובנותינו. כתוב בתורה, בניך נתונים לעם אחר, בנותיך נתונים לעם אחר, לקחו לך את הילדים, איבדת את הדור שלך, גידלת הילדים, הלכו התחתנו עם גויים, איבדת את השושלת שלך. זה מה שקורה היום, 70% נישואי תערובת בארצות הברית. כל יום 30 ישראלים מתחתנים עם גויות פה בניו יורק. סטטיסטיקות שמביאים. לא יודע כמה הן מדויקות, אבל זה כבר מסביר לך כמה חמור המצב, כן? ומה קורה? העם שלנו נשאר 13 מיליון איש כבר עשרות אם לא מאות שנים. היינו צריכים להיות 4 מיליארד. התחלנו באותו דור עם הסינים, אחרי המבול, לפני 4,200 שנה, הם 2 מיליארד, אנחנו 13 מיליון. וגם מתוך ה-13 מיליון, הרבה מתוכנו לא יהודים. לא כל מי שמוגדר כיהודי הוא באמת יהודי. אסור לנו לפעול עם הלב. גם שזה אדם ששם כיפה ובא לבית הכנסת, ייתכן מאוד שהוא גוי. היו לנו כבר בישיבה אנשים שהתגלה אחרי חודשים שהם למדו גמרא וגידלו זקן ושמו כובע שהם גויים. פתאום התברר שסבתא שלו עברה גיור רפורמי ברוסיה, שזה כלום. אז אמא שלו גויה והוא גוי. והשם זימן. אני היה לי מקרה כזה. נסיים, אני אספר לכם סיפור שהיה לנו. הייתי בארץ באחד הנסיעות בשנתיים האחרונות, נגיד אולי לפני שנה, היה לנו סמינר בטבריה. ישבנו בסמינר בטבריה, ארוחת בוקר יום שישי זה היה. היה איזה בחור אחד, חמוד מתוק מדבש. בחור ישראלי, סיפר שהוא אוהב חיות, מטפל בהם, רואים עליו שהוא בן אדם בעל חסד. התחיל לשמוע דיסקים שלי, התחזק, התחיל לשמור שבת, בא לבית הכנסת, מתחיל ללמוד, מתקדם מיום ליום. הביא את אבא שלו, מרוקאי, מעדות המזרח. איפה היה מרוקאים שמתחתנים עם גויים עד לפני דור שניים? לא היה כזה דבר. הביא את אבא שלו לסמינר. יושבים בשולחן, מתחילים לדבר, לדבר, לדבר. לא יודע מאיפה הקדוש ברוך הוא שם לי פתאום איזה מילה בפה. התחלתי פתאום לדבר על ראש הממשלה לשעבר אריק שרון. מה, איך נזכרתי בו פתאום עכשיו? יושבים בסמינר בארוחת בוקר. אמרתי, מעניין איך עכשיו פתאום אני מדבר עליו וחושב לעצמי איך נזכרתי בו עכשיו. פתאום אני אומר לו, כן, זה אריק שרון, אמא שלו קראו לה ורה. היא הייתה גויה שבאה, התחתנה עם אבא שלו, היא הייתה גויה מרוסיה, והיא עברה גיור רפורמי. במילים אחרות זה כלום, נשארה גויה. והוא נולד וממילא לפי ההלכה היהודית, הוא לא יהודי. החייל הכי גיבור בעת המודרנית שלנו, שבגופו הגן על המדינה וסיכן את חייו, ומי יודע איך היינו נראים בלעדיו, והלוחם השני אחרי שרון, מי הוא? שרון הוא אחד, לפי רוב הדעות הוא הלוחם הכי חזק שהיה. מי אחריו? רפול. רפול, גם גוי. לא יאומן כי סופר. תוך כאלה שמדברים, אז שואל אותי המרוקאי, למה? למה? מה זאת אומרת גוי? אמרתי לו, זה לא הולך לפי אם אתה מדבר עברית או אתה אוהב את היהודים או אתה חי בארץ ישראל. זה לא הולך לפי זה. זה הולך, אמא שלך יהודיה, כן או לא. אם כן, אתה יהודי, אם לא, אתה לא יהודי. גם אם אתה אדם מאוד נחמד ואוהבים אותך ואתה דרוזי מתוק וקצין בצהל וחייבים לך הכרת הטוב, הכל טוב ויפה. אתה מלאך, אבל יהודי אתה לא. יש יהודים מלאכי חבלה, יש גויים מלאכים טובים, אבל גויים, לא יהודים. מה? כוח, בכוח אתה רוצה להחליט שהוא יהודי? יש בורא לעולם, מה? בורא לעולם הוא קבע את החוקים, לא אנחנו. אז תוך כדי שאבא זה שומע, פתאום הוא שואל אותי, מה, אז אני גם, אני אשתי גם גיירתי אותה ככה. עכשיו זה הצדיק הזה, שימו לב, הוא בכלל אין לו מושג שהוא גוי. אנחנו יושבים עכשיו בשולחן, הביצה נתקעה לי בגרון. איכשהו אמר את המשפט הזה, מה, אני גם, אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, אני גם, סתם הבאתי אותה לאיזה אחד, נתן לי תעודה וזהו. והיא לא שמרה שבת. לא שמרה נידה, לא שמרה כשרות, לא שמרה כלום, לא.
עד היום היא חילונית, גרשתי ממנה וזה. אמרתי לבן, אתה מבין מה זה אומר? עדיין הוא לא הבין 100%. אמרתי לו, זה אומר שאתה חייב מהר לרוץ לעשות גיור. פתאום הוא אומר לי, כבוד הרב, בסדר, אני אלך מהר להתגייר. אני במילא שומר מצוות, אין בעיה. אבל אחותי נשואה לישראל, יש לה 3 ילדים. היא גם גויה, והילדים גויים. ישראלי התחתן איתה, ישראלית. הוא לא חולם בכלל שהוא והילדים שלו גויים, אין לו ילדים לפי הדין. הוא מת, הישראלי הזה, הוא בא לשמיים, אין לו קשר למשפחה שלו בכלל, הם בעולם אחר והוא בעולם אחר. זה הטרגדיה הכי גדולה בהיסטוריה שלנו, מה שקורה היום בארץ ובעולם. זה מה שקורה פה באמריקה, זה מה שקורה באירופה. המקום היחיד שהיהודים שמרו על עצמם זה פנמה. רק 2% נישואי תערובת. שזה גם טרגדיה גדולה מאוד. על כל 100 זוגות, 2 נישואי תערובת, זה גם טרגדיה גדולה. אבל כשמסתכלים על שאר המקומות, איך אומרים? זה חצי נחמה בגדול. למה? למה? כי היה שם רב אש יוקדת, קראו לו הרב ציון לוי. הוא היה לומד עם הרב עובדיה בפורת יוסף. שלחו אותו להיות הרב בפנמה. איך שהוא סידרו משמיים שהוא הגיע לשם. הוא השליט שם שלטון ביד רמה. מי שרק היה מעיז להתחתן עם מישהו שהוא לא יהודי, מיד היה מסלק אותם מהקהילה, הם לא יכולים להיכנס לבית הכנסת, לא עושים להם בר מצווה, בריתות, שום דבר. מנודים לגמרי מהקהילה. כמה משפחות העזו לכל זאת להתחתן עם גויים? 20 משפחות. בכל הקהילה, 12,000 איש. אני הייתי שם. והוא לא נתן להם לגור בקהילה, הם לא יכולים לגור, הם לא יכולים להיכנס לבית הכנסת, לא יכולים, לא מדברים, מנודה אותם לגמרי. הלכו לגור באיזה עיירה, אחד הלך, השני התחתן עם גויה, גם הוא הלך לשם, השלישי גם הלך לשם, התמקדו להם כל אלה שהתחתנו עם גויים בעיירה מסוימת. יום אחד בא אליו בן אדם, אומר לו, כבוד הרב, תן לי ברכה, אני עוד כמה שעות מתחתן. מה זה מתחתן? איך זה לא שמענו מזה כלום? קהילה מאוחדת, הרבה סורים ויש קהילה של אשכנזים שם. מה זאת אומרת מתחתן? כבוד הרב, אני מתחתן עם אחד שהיא לא משלנו. מה? שעות הוא נתחנן אליו לבטל את החתונה, אבל הוא יש לו חופה. חופה עם קריסטין. מה עשה? סגר אותו בתוך החדר, לא נתן לו לצאת. נעל אותו. הוא צועק, משתולל, כבוד הרב, תפתח, אומר, מה, אני אתן לך לאבד את הנשמה שלך לנצח נצחים? תשנא אותי, תרצח אותי, אני לא נותן לך להגיע לחתונה הזאת, שכח מזה. טוב, ביום שהוא נפטר, אני נותן לכם ניחוש אחד לנחש מה קרה. ביום של הלוויה שלו. הנה, זה מוקלט, אני לא מספר לכם סיפורים. תבררו עם אנשים בפנמה. אין לכם, אני אתן לכם טלפונים, תבררו. הם סיפרו לי. איפה אני יודע את הסיפור הזה? בזמן שהסיעו אותי בפנמה, סיפרו לי הבחורים. מי נפטר? בזמן שהרב ציון לוי, עליו השלום, נפטר. מה קרה באותו יום? באה סופה, הוריקן, טייפון, לא יודע איך קוראים לזה. כל ה-20 בתים של אותם אלה, הכל אף באוויר. ביום שהוא עלה לשמיים, הקדוש ברוך הוא החריב להם את כל הבית, כל העיירה שם. זה מה שקרה, ככה מספרים בפנמה. למה? כי הוא הקפיד, זה היה רב אמיתי, לא פוליטיקלי קורקט. תן כסף ומותר לך הכל. אני אשים אותך גם בבורד של בית הכנסת. העיקר, נשים גם את השם שלך ושל קריסטין לידך. נדבת משה וקריסטין כהן. אין לו גם בושה בכלל. נתנו לו 100,000 דולר. לפחות תחביא את הקריסטין שלא יחילו לשם. תגיד, נדבת משה כהן, גם זה חילו לשם, כי אנשים יודעים שהוא בגד בהשם. זה המציאות, אתם צוחקים ואנחנו לא צריכים לפקוט. מה שהכי מעצבן אותי זה הבחינה פה של הרצחת וגם ירשת. מה הפירוש? לא מספיק אתם מורדים בעם ישראל, לא מספיק אתם מחלים את עם ישראל, לא מספיק אתם מביאים על עם ישראל שואה רוחנית, שואה רוחנית של 10 מיליוני יהודים שהלכו ונעבדו מעם ישראל. יש לכם עוד פתחון פה לדבר? שעכשיו אנשים ישמעו את הדרשה הזאת, מה הם יגידו? גזען? פנאט?
רשע, חוסר סובלנות. מה אתה מבלבל את המוח? אם באמת לא הייתה תורה ולא היה בורא, ובן אדם היה מדבר מה שאני עכשיו אמרתי, ודאי גזען, חסר סובלנות, הכל ודאי, צודקים. אבל ברגע שיש ספר מבורא עולם, שאפילו קריסטין אומרת שזה מבורא עולם, זאת שמתחתנת עם משה, היא אומרת, נכון? It's from God. ככה למדו אותי בכנסייה. וגם פאטמה אומרת, למרות שאין בחיים פאטמה שתתחתן עם יהודי, אין, אין כזה דבר. יש הרבה יהודיות שמתחתנות עם אחמד, כן, אבל אין פאטמה שמתחתנת עם יוסף או עם איציק, אין כזה דבר. תבדקו, תבדקו אם היה כזה דבר אי פעם. הם יש להם דת שקרית והם מתים בשבילה, ואנחנו יש לנו ספר 100% מילה במילה, אות באות מבורא עולם, ומצפצפים עליו. יש כאב יותר גדול מזה? תגידו לי מה הפתרון. לחנך את העם, אין מה לעשות, באש ובמים, למרות כל הקשיים, למרות כל הביזיונות, למרות כל התקשורת. אתם ראיתם את אמנון לוי? ראיתם, לא? מזמין אותך לרעיון, חותך 99% מהרעיון, שם כותרות, שם מוזיקה מפחידה. דבר אחד הוא לא תכנן, שאלון אבישי היקר יעמוד בפינה עם מצלמה. בזכותו הוא עמד שם בפינה וצילם את כל הרעיון. ואז שפרסמנו למחרת את הרעיון המלא, מה קרה? הכל תפח על פניו. עכשיו מבינים, הפנים השקריות קוראים לתוכנית שלו מהיום והלאה. אנשים חילונים ראו את התוכנית, קיבלו הלם, אומרים וואו, יש הבדל ענק בין איך הוא הציג את זה בתוכנית לבין הרעיון המלא. חילונים כתבו, קיבלתי את התשובות לכל השאלות שהיו לי כל החיים. אחד כתב, מהיום אני מתחיל להניח תפילין. אחד כתב, בשבת הזאת אני מתחיל לשמור שבת. למה? שראו את כל השאלות והתשובות, ראו איך הוא מתפתל בכיסא, הורק את עצמו ככה, קופץ מעניין לעניין. אפילו קלטתי עליו רגע אחד שאני אמרתי לו, 5 דקות דיברתי איתו, הסתכלתי בפנים שלו, ראיתי שהוא קיבל פחד מוות. אמרתי לו, אני עכשיו ברוך השם קורא את השפת גוף שלך טוב מאוד, עכשיו הייתה אצלך נקודת שבירה. מה הוא ענה לי? אמר לי נכון, לא הכחיש. רק מה, את ה5 דקות שאני דיברתי הוא חתך, שבטעות עוד יהיה, לא יהיה עוד כמה חילונים שגם כן יהיה אצלם נקודת שבירה ויתחילו לחזור בתשובה, חס וחלילה. נסיים בבדיחה. יש איזה אחד בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, משהו נורא קרה, שלחתי את הבן שלי מניו יורק לארץ לקיץ, חזר לי עם כיפה. אמר לו הרב הרפורמי, אמר לו אל תדאג, שבוע, שבועיים זה יעבור לו, הוא נער. אחרי שבוע הוריד את הכיפה. שנה אחרי שלח את הבן השני, חזר עם כיפה וציצית. הוא רץ מהר לרב הרפורמי, כבוד הרב ג'ון, מה לעשות? Don't worry, אומר לו, שבוע, שבועיים, זוכר את הבן של שנה שעברה? גם הוא יוריד. שבוע, שבועיים, הוריד. שנה אחרי שלח את הבן השלישי, חזר עם כיפה, ציצית, ואומר לו, אבא, נרשמתי לישיבה בירושלים, שלח להם צ'ק, אני הולך עכשיו לשנה לישיבה. הוא רץ מהו על הרב הרפורמי, אומר לו, מה עכשיו נעשה? אומר לו הרב הרפורמי, תשמע, זה באמת בעיה חמורה, תביא מהר את כל המזוזות שלך בבית שנבדוק. הבנתם? תביא מהר את המזוזות, אולי משהו ישתבש שם בטעות, שהילד רוצה ללכת ללמוד תורה. בעזרת השם, אנחנו, יש לנו פה דיסקים, לא לשכוח, כל מי שרוצה דיסקים, עברית, אנגלית, בחינם, תצאו איתנו החוצה, תקבלו, תחלקו. עוד פעם, שוב, תודה רבה לרב שלטיאל דרשן היקר, גם כן על העבודה שהוא עשה פה ומה שהוא עושה וכו', ושבעזרת השם תגדילו תורה והמקום הזה יגדל מעלה מעלה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.